שחקן שיכל להגיע לרמות הכי גבוהות והיה גם מצליח שם, זה יאנקוביץ', ואני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור שלו ושל זידן, שמעת את הסיפור? לא. אז ריאל מדריד מתקשרת לסוכן של יאנקוביץ', אומרים לו שבו, יש לנו, אנחנו רוצים אותו, אבל חכו רגע, יש לנו איזה מסע ומתן עם איזה שחקן בעמדה שלו, אם הוא יקבל את ההצעה, אז נוותר עליך, וזה היה זינדין זידן, שהוא קצת יותר גדול מברקוביץ'. אז שלום לכולם, מה קורה חברים? שלום לכולם, מה קורה חברים? אנחנו WeTalk פודקאסט, כמו שאנחנו עוברים, פרק 13, אני נועם, משה, ואנחנו עם המורה לספורט שלנו. שיחה מאוד מעניינת הולכת להיות, זה לא שעכשיו תתפסו את זה ככה. קוראים לו גיא, גיא, אתה יכול להציג את עצמך. אחלה כולה, נעים, שלום לכולם, וואלה, אני מתרגש להיות פה. שמי גיא, אני המורה של שני התותחי על האלו למורה לספורט, אני איתם שנה שנייה כבר, וזהו, הזמינו אותי לבוא, נשמע לי אחלה רעיון, בתקופה כזאת במיוחד, וואלה, מתרגש, באמת מתרגש, ומחכה בקוצר רוח לשאלות שלכם, ולראות איך זה התפתח, בוא נראה, מעניין אותי, אז נועם, אתה רוצה, יש לך שאלה ספציפית שאתה רוצה לשאול עכשיו? או להתחיל או שאני אשאל? לא, פשוט תתחיל. אוקיי, אז ככה, קודם כל, גיא, שאלה לי שבאמת תופסת אותי במחשבה עצמה, איך זה באמת להיות מורה לספורט בישראל? כי אתה יודע, אנחנו עכשיו נמצאים, אנחנו נמצאים עכשיו בבית ספר הרי, ואין לנו כמעט שיעורי ספורט, כלומר בקורונה וגם בכללים, מבטלים לנו את רוב שיעורי הספורט, אז גם ההרגשה הזאת היא בין היתר. קודם כל, אל תתייחס לשנה הזאת כאינדיקציה לשום דבר, אוקיי? לא לימודית, לא ספורט, לא... תראה איך העולם נראה, זה עולם של טוב ובור, אז באמת, קחו את השנה הזאת, ממש תעטפו אותה וזרקו אותה לפח, ככה אני קורא לזה, באמת שנה ארורה. אל תתייחסו לזה. עכשיו, כמורה לספורט, בכלל בכללי, שמיעו, אני התחלתי לפני 12 שנים בערך, כן, סיימתי את התואר לפני 12 שנים, ו... לא אהבתי בהתחלה, לא אהבתי את ההתנהלות, לא של הילדים, לא של המנהלים, לא של הצוות. אמרתי, מה לעזאזל אני עושה? זה התחום שאני הכי אוהב אותו בעולם, ואני מגיל אפס בו, מדגיש, מגיל אפס בו. שני ההורים שלי היו בתחום, אמא שלי דרך אגב הייתה אלופת הדרום בריצת 100 מטר, אבא שלי היה מורה לספורט, ורציתי, וזה מה שאני עושה בעצם, מגיל אפס, אם זה משחק כדורסל בקבוצה תחרותית, הייתי אלוף הארץ בפינג פונג, לא יודע אם כמה יודעים. כן, כן, הייתי, אני נולדתי לתוך העולם הספורט. כן, נולדתי לתוך עולם הספורט, ואני לא אשקר לכם, בארץ אין תרבות ספורט. אני לא מחדש לכם כלום יותר מדי. אין פה תרבות ספורט, אם זה מתחיל, כמובן, מצטער שאני אומר את זה מההורים, כי אני גם מאמן, אני מאמן כדורסל, בעיקר, ואני רואה איך העולן, הנה, סתם דוגמה, קחו את נבחרת ישראל בכדורגל, שני משחקים היו לנו עכשיו, נגד דנמרק וסקוטלנד, וכולם בשוק איך הוצאנו נקודה. תגידו, מה אתם חיים בסרט? איזה שוק, אני הייתי במשחק הראשון, כיף, יש אווירה, יש לנו סטדיונים יפים, יש הכל, אנחנו לא קשורים לענף, ואני יכול להביא את זה ממקור ראשון, יש לי חבר שהוא היה שחקן בליגת העל, והוא מאמן עכשיו, בליגת העל, והוא יגיד לכם את אותם דברים שאני אומר, אין לנו תרבות ספורט, אנחנו לא קשורים לענף, במיוחד כדורגל שכל הארץ מדבר על הכדורגל, אבל כדורגל אין לנו בארץ, יש לנו כמה תחומים טובים, התאמנות קרקע וג'ודו וכדורסל, בואנה, אולי אתם עמיתים קצת, אולי לאנשים לא מודעים לזה, אבל כדורסל הוא תחום מאוד מאוד חזק, אנחנו שם דבר, מכבי תל אביב זה אחד המועדונים הכי גדולים באירופה, ונבחרת ישראל הגיעה לשלבים יפים כנבחרת, הגענו לגמר גם פעם אחת, נגד רוסיה אם אני לא טועה הפסדנו, או יוגוסלביה, לא כזה זכור לי, אנחנו אימפריה בתחום הזה, אבל זה כל קשור לתרבות הספורט, בכדורסל יש תרבות, אם זה המאמנים, אם זה האוכלוסייה, אם זה ההורים וכו'. זהו, לשאלתך, איך זה להיות מורה לספורט בתקופה הזאת או בכלל? זאת השאלה. תשמע, ניקח את זה בכללי, בכללי, כן. בכלל, אתה בעצמך אמרת, ואני... אני כמו שאמרתי, התחלתי בזה, לא נהניתי, חזרתי לזה, הרבה בזכותכם אני מאוד נהנה. אתם, כיף לי לעבוד בבית ספר,
ממש התבאסתי שאני בבית בזמן הקורונה. יש הרבה מורים שיגידו, הם מתבאסים, אבל הם לא מתבאסים. אין להם בעיה להיות בבית, אלא אני לא. מאוד קשה לי, האינטראקציה שלי איתכם היא מאוד, אין לי אותה בזום, אז מאוד קשה לי. אז וואלה, אני מחכה לרגע שהעולם יחזור לקדמותו. אנחנו בדרך הנכונה, ישראל, אולי היינו ניסוי, אבל הניסוי הצליח, חבר'ה. אנחנו כרגע אנחנו חוזרים לשגרה, איך שאפשר להגיד, לא יודע. אני מאוד מקווה שזה לא עבודה בעיניים, מאוד מקווה. שזה לא אשליה. אני גם, תקשיב, אתה מכיר אותי, אני כבר בלי חדר כושר הייתי איזה חצי שנה, אני עכשיו בדיוק חזרתי מאימון, אז כיף חיים, באמת. בטח, בטח, בטח. באמת, אם בארץ יבינו כמה ספורט חשוב לאיכות חיים, גם בקטע המנטלי והנפשי, אנשים לא מבינים כמה הם מפסידים. ואני מנסה להכניס את זה להרבה ילדים, כמה חשוב לעשות ספורט, וזה גורם לנו לאושר פנימי. באמת, לאושר פנימי, עזבו את הגוף, איך הוא מתפתח, אני יודע שבגיל שלכם אתם אוהבים להיראות טוב. זה לא האישו, אני מבין, זה בסדר, גם אני הייתי שם. וגם לי חשוב להיראות טוב, אבל אני רואה היום, עכשיו אני פצוע. אתם יודעים, קראתי מניסקוס, לא יודע אם אתם יודעים, ומאוד קשה לי, אני... לא הפציעה, לא כואב לי או משהו, זה לא מזיז לי כל כך הכאב, אלא עוד פעם, אני בגיע לשיא, בום, יורד בבוא. עכשיו, לך תחזור לשיא בגיל הזה. אני בן 42, דרך אגב, למי שלא יודע, ולחזור עוד פעם, להיות בכושר טוב, זה מאוד קשה. מאוד קשה, זה עוד פעם לדלג, לעלות לאט לאט. העלייה היא מאוד איטית. זה לא יהיה כמו שהייתי בן 22, 23, שהעלייה מהירה. העלייה מאוד איטית, ולשמור עליה זה מאוד קשה. אבל אני בן אדם דתי, הכל לטובה. אני מאמין שהכל לטובה, מה שצריך לקרות, צריך לקרות, ווואלה. אני תמיד מסתכל על חצי כוס המלאה, כרגע אני עובד על גוף, כוח, משהו שפחות עשיתי עכשיו בגלל הכדורסל, שזה פגע בי קצת, אז עכשיו נעבוד על כוח, אין מה לעשות, כי באמת, לעבוד על כוח מונע הרבה פציעות, דרך אגב. אז... אני כבר שנה סובל מבעיות ברכיים ורגליים, ואני מתאמן רק על פלג גוף עליון. היום האמת הלכתי לאורתופד. זה מבאס, תדע לך, בילד בגיל שלך שאמור להגיד את המשפט הזה, זה משפט שלא אמרתי עד גיל 26, אתה מאמין לי? בעיות ברכיים? זה הצחיק אותי להגיד את זה. אני מאמין לך לגמרי. זה בסה, וזה יכול להיות שזה רק בעיות גדילה, זה לא בהכרח בעיות... לא, אני הייתי גם, פתחתי את זה גם בפודקאסט בפרק אחר. אני עשיתי, היה לי עומס יתר, זה דבר ראשון, ודבר שני, גם הייתי בגרון קלורי יותר מדי מוגזם. אז שני הדברים האלה זה כבר, וגם אירובי שעה כל יום מדרגות עם מהירות של טיל, אז... שמיעו, מנוחה זה חלק מההתפתחות שלנו, אז תנו לגוף לנוח. התאוששות זה, אנשים מאמיתים בזה, אבל זה, הם חושבים שאם הם מנחים, אז הגוף יורד, או הקושי, זה לא נכון, ממש לא. אנחנו לא מכונות, אנחנו בני אדם, וגוף צריך לנוח. לא, נכון, מאז... אז אני צברתי קצת יד הדבר הזה, אז... לא, חייב לנוח. אנשים מעמיס ילדים, במיוחד, אתם חושבים שאתם וולברים, מכירים אותו מ-X-Men, שהוא יכול לרפות את עצמו? אתם לא, תשכחו מזה, אתם אולי יותר טובים ממני, כי אתם ברור שהגוף שלכם יותר חזק ממני, אבל עדיין אתם פוגעים בעצמכם, ואתם יכולים לעשות נזק בלתי הפיך, אז תקראו, יש הרבה חומר בתחום, אפילו שהוא משתנה כל הזמן, אבל... באמת, יש מחקרים כל כך נכונים, ואני רואה אותם, ואנחנו, גם אני, בתקופה הזאת של הקורונה, הרבה מיתוסים שבו לי. למשל, אני אביא לכם מיתוס שאני, עדיין קשה לי לקבל אותו, אבל אין לי ברירה, אני צריך לקבל אותו, כי דיברתי עם ארבעה מאמני כושר בליגת העל. הם אמרו לי אותו דבר. הליכה, אני אגיד את זה למי שלא, מרזה יותר מאשר ריצה. עכשיו, שנייה, יש לנו שומנים ויש לנו קלוריות. את השומנים, מי שרוצה לחטף שריר, עדיף שילך. וזה הורס לי הרבה דברים שחשבתי כל החיים. לא הגיוני שמעבודה קלה, אני קורא להליכה, זה עבודה קלה, לא מתאמצים. מה זה ללכת? טק, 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 זה שטויות. ועדיין הוא עושה פעולה טובה. מה זה אומר? אבל זה מחזק את מה שאמרתי, התאוששות. כמה חשוב לנוח. והליכה זה סוג של הליכה, זה סוג של מנוחה, סוג של התאוששות. אתם יודעים שאחרי כל משחק ליגה שהייתי בנוער, היינו מורידים נעליים ומתחילים לרוץ מסביב למגרש בריצה קלה. איזה 20 דקות, ואנחנו גמורים, אבל ריצה קלה, אפילו יש כמה שהלכו, ויכולנו לבוא לאימון אחר כך בצורה יותר טובה. זה, שתבינו, התאוששות זה מאוד חשוב, אז יכול להיות שההליכה היא כן מרזה יותר,
אני יודע, אני מקווה שזה נכון, כי עכשיו זה מה שנשאר לי, אסור לי לרוץ. אז שאלה לגבי זה, כי אמרת עכשיו מקורות, המקורות שלך שאתה משיג את המידע, קודם כל, יש מקורות ספציפיים שאתה יכול לבוא ולהפנות אותם אליהם? כל כך לא. קודם כל, האינטרנט מפוצץ בידע, ואני יותר מעדיף לדבר עם אנשים מומחים. לפני שבועיים, אני אעשה, לא יודע אם אני אמרתי לכם, אני עושה קורס, עכשיו קוראים לו מאמן מנטלי לספורטאים, שמעתם על זה? כן. היום אין ספורטאי על שאין לו מאמן מנטלי. אין דבר כזה. נכון. זה מה שהופך אותך מספורטאי טוב לספורטאי מצטיין היום. אין מה לעשות, המוח שלנו הוא מפוצץ בדברים שאנחנו לא יודעים להשתמש בהם. ויש הרבה כלים שאני לומד אותם, ואחד מהם, ידברתי עם יורם מנחם, הוא הגורו של עולם הכושר הגופני. אז ממנו גם אני דולה מידע, אמרתי לכם, יש לי חברים בתחום הספורט, אז אני מדבר עם המאמן כושר שלהם לגבי דברים מסוימים. אני פחות אוהב אינטרנט, כי יש בו הרבה סתירות. יש בו הרבה סתירות, ויש בו הרבה מחלוקות גם, בעולם הספורט בכלל. יש לך, זה אומר א', שני אומר ב', ואתה לא יודע למי להאמין. כל אחד והפילוסופיה שלו. לא יודע אם זה פילוסופיה, כל אחד, הרי יש, אין משהו קבוע, אין משהו קבוע וזה מחרפן. אני כבר, למה אתם צוחקים? לא, לא, לא. כי זה נכון. כי באמת, יש... כי אתה צודק, כן. זה משגע את המוח, אבל זה גם מה שיפה. אז מה זה אומר בעצם? שאין סוף לידע בתחום הזה. ושימו למי ידע בכלל מה זה סטריט וורקאוט, או מישהו ידע מה זה אינטרוול, לא אינטרוולים, איך קוראים לזה, פונקציונלי. פעם לא ידענו את הדברים האלו, פעם חדר כושר או אימון, כדורסל או כדורגל, לא משנה. נכון. פילאטיס, הכל התפתח בצורה משוגעת, משוגעת. בגלל זה, הוויכוח שלכם, שניכם, לגבי מי היותר טוב, צ'מברלן או ג'ורדן, זה מביך, זה מביך, אנחנו בעולם... אנחנו תכף ניכנס לזה, אנחנו תכף ניכנס לזה. אבל יש לי משהו, יש את הסרטון המפורסם הזה של לברון עושה סקוט, חצי סקוט. והרבה מאוד מאיתנו, אני זוכר כשאני ראיתי את זה, אני לא יודע אם נועם ראה את זה, את הסרטון הזה, כולם אמרו כזה, אוי, איזה תנועה רעה, מה הוא עושה, הוא דופק לעצמו את הברכיים, וזה לא נכון. הרי זה כל הקטע, הפילוסופיה של הספורט היא מאוד שונה, ויש דברים שאנחנו לא מבינים, האנשים הפשוטים, וזה כל מה שהאטלטים עצמם צריכים לעשות בשביל להגיע לרמה שלהם, להפיק את הסוגי השרירים שלהם. אתה יודע כמה הוא משקיע על לברון ג'יימס בשנה באימונים מחוץ לכדורסל? הרבה מאוד. שמעת את הסכום? מיליון ומיליון פלוס. מיליון פלוס. הייתי בהלם, שמעתי. תבינו, אם זה מאמן מנטלי, מאמן כושר, מאמן טכניקה, מאמן כליה, הבן אדם לא חסר לו כסף, הוא יכול, בגלל זה הוא נראה ככה גם. הוא נראה מדהים, באמת. אני לא אוהב אותו, אני לא מתחבר למשחק שלו, לסגנון שלו, אבל הוא מטורף. לאיך כספי תיאר אותו, פעם אחת הוא ראה אותו חולף לידו עם כדור, הוא אמר הוא כל כך מהיר, ובהקשר לסייז שלו, הוא לא נמוך, הוא ענק, ולרוץ ככה. 6-9, 6-9. זה, אתה מדבר, כאילו מישהו יודע מה זה 6-9, אחי, אתה מדבר בין. אז דקה, אני... 2-8. זה איזה 12-30. לא, 2-3. לא, מי 2-30? לברון, מה פתאום, הוא לא סנטר. שתי מטר וחמש. לא, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. אתם טועים ביפה, נגיד לכם בדיוק. שתי מטר עשר. 2-6. אוקיי, 2-6. בין 30 ל-2-6 זה קצת שונה, זה... יודעים מה זה 20 סנטים, 24 זה מטורף. זה סנטר, הוא לא סנטר, הוא 3-4, שחקן מטורף, הוא שיפר את הכלייה שלו, שזה הייתה עקב אכילס שלו, והוא קשה מאוד לעצור אותו, אבל אני לא יודע אם אתם, כמה אתם בתחום הכדורסל, אין לו תנועות עגולות, לא יודע אם אתם יודעים מה זה אומר. כאילו על הציר? התנועות שלו לא עגולות, הן לא נקיות, אם תראו את סטף... הוא לא קרי, הוא לא קרי, הוא לא ארזי. הוא לא קיירי, לא, כמו קיירי, או דורנט, התנועות שלהם יפות, אין לו תנועות יפות, אבל הוא מטורף. הוא מביא לך נקודות, כמו שאומרים. הוא יותר פה, כי יש לו פיזיות מסוימת, נגיד דורנט. פיזיות, מהירות. נכון, נגיד דורון. הוא טכני, קליעה. זה מזכיר לי ויכוח, אבל שהיה לנו בתחום אחר עם הפיזיות וזה, מי השחקן הכי טוב בהיסטוריה? רונלדו, מסי, היה לי בקבוצה עם חברים. אל תיכנס איתי לזה. אני הולך להתעלה, אני סתם... לא. אתה רואה את הסמל מאחורי. אני יודע, אני אמרתי להם, תקשיבו, אני חושב שמסי מבחינת כל דבר אפשרי חוץ מפיזיות, הוא לוקח אותו. ויש לי שאלה, אתה מדבר על פיזיות, למה אתה חושב שמסי חלש?
לא אמרתי שהוא חלש, אבל... מה זה פיזיות מבחינתך? פיזיות זה קפיצות, פיזיות זה גוף, פיזיות זה... אז זה לא פיזיות, פיזיות זה לא אתלטיות, זה אתלטיות. נכון. יש הבדל בין אתלט לפיזי, כי מסי... פשוט גדול יותר וחזק יותר. אז אוקיי, גם פה אני חולק עליך. שיש לי שאלה אליך, מי אתה רואה אותו יותר משתתח על הרצפה, נגיד ככה, מסי או רונלדו? מי נופל יותר? שים לב למשחקים. מסי כמעט ואי אפשר להפיל אותו. אתה יודע למה, אבל זה גם קשור לתמור. הגרביטציה, זה כל הקטע, לא? לא, הוא נמוך, הוא נמוך. אז השיווי משקל שלו פי מיליון יותר טוב משל רונלדו, ועזוב את זה, שראיתם את הרגליים, מסי לא חושף את הגוף שלו, גם ב... שימו לב שהוא לובש חולצות רחבות, שימו לב לזה, לדברים הקטנים. אני עוקב אחרי שניהם כל כך הרבה שנים, שימו לב שמסי אף פעם לא מראה את השריר שלו כשריר. רונלדו הכל צמוד, הכל, הוא מיוחצן. מסי לא מיוחצן, אבל הבן אדם חזק בטירוף, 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 בטירוף. ברמה שאם אתם תיכנסו בו באמפ, יודעים מה זה באמפ? להיכנס גוף בגוף, כן. אתם תעופו אחורה. הוא מאוד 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 מאוד, ואני מדגיש, מאוד חזק. זה שלא רואים את זה, זה... אתם רואים, תשימו לב, אבל הבן אדם מפלצת. הנה, זה סתם, זה נראה לכם. רונלדו מיוחצן יותר. הנה, קחו את התמונה הימנית. זאת, יפה שאני, לא יודע. אז זאתי? תמונות, יש לו... לא, לא, מצד שמאל, מצד שמאל למעלה. כן, זאת. זאת? עוד, לא, לא, שמאל, עוד, לא, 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 עוד שמאל, זה. תגידו לי, זה בן אדם חלש? נראה לכם הגיוני שזה בן אדם חלש? לא כל כך. כי אנחנו מדברים פה על כדורגל. לא כל כך. המבנה שלו... לא, גם בכדורסל. הלוואי עליי, בתור כדורסלן, יהיה לי גוף כמו שלו. הוא מפלצת, הוא מפלצת. פשוט הוא לא מייחצן את עצמו. ושימו לב שכל הגולים שלו הם בפיזיות. הוא עובר שחקנים בפיזיות. אז קשה להגיד את זה, אבל בסדר, אני הולך איתכם. רונלדו קופץ יותר גבוה. שזה יהיה תחרות קפיצה לגובה, נדבר, אבל כרגע זה משחק ששוחק על הארץ. דרך אגב. זה מבחינה טכנית. דרך אגב, תחרות קפיצה לגובה. אני זוכר שבאתי ודיברתי איתך לגבי וויל צ'מברליין וכל השאר. עכשיו, אני רוצה לפתוח את זה פה, ולקהל הצעיר שלא מכיר את וויל צ'מברליין, אני גם עכשיו אראה תמונה בעצם. זה לא בהכרח הקהל הצעיר, זה גם אוהד הכדורסל... לא, לא, הקהל הצעיר, באמת, אף אחד לא יודע מזה, אבל הוא... בין היתר, אז זה וויל צ'מברליין, הוא נחשב לבין השחקנים הטובים ביותר בהיסטוריה של ה-NBA, הוא לפחות בעשירייה הראשונה, שבר הרבה מוצאים, יש הרבה מוצאים לשמו, הוא שיחק בקבוצות כמו הגולדן סטייט ווריורס, הפילדלפיה 76ers, לייקרס, ארלם גולדטראדרס, כל מיני קבוצות כאלה. ארלם גולדטראדרס. תן תמונה שלו, סתם, תן תמונה שלו שתבין על מה אני מדבר. העולם הזה המודרני לעומת העולם הזה, תראה איך הוא נראה. אוקיי. שנייה דקה, דקה. וגם תעלה סנטרים של הדור הקיים, תבין את ההבדלים. הנה, זה, לא רגע, זה לא תמונה התקנית שלו. ועכשיו תראה את שקיל כאילו לידו. לא, לא רק שקיל, אתה הולך על שקיר, על שקיל, אבל זה לא הגיוני. את קארל מלון בדוגמה, את קארל מלון. זה לא הוגן, קארמלון הוא לא היה סנטר, אבל לא משנה. הוא היה פאוור פורד, אבל עדיין. פאוור פורד, כן, אבל הוא מפלצת. אבל בואו נדבר על הדור הזה, קח את דייביס של הלייקרס. את מי לקחת? דייביס, אנטוניו דייביס של הלייקרס. דייביס. וואי, אני אוהב את השחקן הזה. אה, דקה, אנטוניו דייביס. ושתבין שיש לו את כל המכלול. דייביס שירטלנס? לא, רגע, דקה, אנחנו רוצים לראות תמונה עם המבנה שלו. הנה, אתה רואה אותו עם הגבות, זה אחד גבה. לא, אני מבין, אבל דקה, זה בערך המבנה שלו, אני פשוט מנסה למצוא תמונה עם המבנה טוב, דקה. אין כל כך תמונות שמתראות המבנה שלו, אבל הוא מאוד רחב. אין דבר כזה, אבל הוא כן, הוא מאוד רחב. ותבין שהבן אדם הזה יכול לזרוק לך מכל דווח, אז כאילו, וולט צ'מברלין, אני לא יודע, אני יודע, אני כמעט בטוח בזה, הוא לא יכל, הוא לא מגיע מהשלוש, לא יודע אם היה לו טכניקה של זריקה מהשלוש. יש סרטון מאוד מפורסם, שכן מראה שהוא בא וזורק עם סקייבוק מהשלוש, מהדווח של השלוש בכללי. רוצה לצלם אותי עושה את זה ואני מצליח גם? זה שטויות אחי, זה לא דבר, אני אעשה לך את זה מהחצי גם, זה לא, אבל עוד פעם, אתה צריך להבין, במשחק, היום הם כל כך אתלטים, הם פיזיים, הם עובדים עם מכונות, עם מכשירים, עם GPS'ים, עם מכשור שלא היה פעם. אני לא אומר שוויל צ'מברלין לא יכול להיות, אבל להשוות אותו היום לפעם, זה לא אותו לבל, אחי, זה לא, אני מצטער, אני... אז שאלה לי לגבי זה, אתה יודע מה, אם אתה עכשיו בא ומתאר, נגיד סתם, בוא ניקח את ההגדרה של שחקן הכי טוב בכל הזמנים. אתה אומר לי שהשחקן הכי טוב בכל הזמנים הוא משתנה כל דור?
איך יכול להיות משהו שמשתנה בכל דור עם כל הזמנים? כל הזמנים זה אחד. אוקיי, אז זה כל הקטע. עכשיו נגיד סתם אם אני אביא לך, לא יודע, את מכיר את בייב רות? בייב רות. בייב רות. בייסבול. בייסבול, כן. כן, בטח. הוא נחשב בין השחקנים הכי טובים בהיסטוריה של הבייסבול. עכשיו, כולם מכירים אותו כבן אדם הכי טוב ביפר. עכשיו... לא ראיתי, לא יודע, אז קשה לי לחוות דעה, אבל כמו שתגיד מוחמד דלי גם. גם הוא נחשב לעילוי של הגוף. אבל לא, פה זה כל הקטע שזה מאוד שונה, כי נגיד באגרוף יש הרבה מאוד אנשים שאתה יכול לבוא ולהכליל כקטגוריה של הכי טוב, יש לך הרבה מאוד, לא ניכנס. לא, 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 אחי, אני חולק עליך, מוחמד עלי נחשב להכי טוב בכל הזמנים, אתה יודע מה יותר מזה? הם אומרים, הרבה אמריקאים אומרים שהוא הספורטאי הגדול בכל הזמנים. ספורטאי כי הוא הראה היבט מסוים באגרוף והוא שינה אותו לחלוטין, אבל היה לפניו את שוגרי רובינסון, היה את ארי גרב. יש את מייק טייסון שאומרים הרבה. יכול להיות, גם מייק טייסון מטורף. עוד פעם, אני לא יכול לחוות דעה על משהו שאני פחות מבין בו, כאילו אני חושב שאגרוף זה ספורט נוראי, אני מסתכל שאני אומר את זה. למה? זה לא יכול, למה? ראית איך הם נראים אחרי שהם מסיימים את עולם האגרוף? הרבה עם פרקינסון, עם זעזועי מוח מטורפים, ספורט שהוא לא בריא מבחינת מוות אפילו, יכולים להגיע למוות, לא מוצא בו, הרי ספורט צריך להיות משהו בריא בסך הכל, נכון? נכון. איך יכול להיות אגרוף, זה לא משהו בריא, זה הרבה אנשים מתים, אתם יודעים את זה? אני לא יודע כמה, תקראו נכון. תראו כמה אנשים אני, מתים בשנה. גם, בגלל זה גם הספורט הכי קשה בעולם זה פיתוח גוף, ברמות הכי גבוהות. למה? כי... א', אתה צריך להגיע, המטרה של הספורט זה בעצם להגיע, זה צריך כמה קטגוריות, כמה כאילו אספקטים של הספורט, יש לך אספקט שאתה צריך להגיע הכי, הכי פול שלך, כאילו הכי מלא מבחינת שריר, מבחינת מראה והכי חטוב שלך, וגם הכי יבש והכי יש עוד הרבה קטגוריות, פרופורציונלי וכו' וכו'. אז עכשיו ברמות הכי גבוהות זה בכלל, וגם אפשר להגיד, להגיע עם הדבר הזה, עם הספורט הזה, לאותו ארגומנט שהיה עם הקטע ש... הדבר הכי טוב, כאילו, הספורטאי הכי טוב משתנה מדור ודור. היה הרבה דורות, נניח ארנולד. יש הרבה שחושבים באמת שהוא המפתח הגוף הכי טוב. מה, ארנולד שוואצנגר? שוואצנגר, כן. כן, אז כאילו שמתקדמים עם השנים, אתה כבר רואה מפתחי גוף אחרים, שבכלל עקפו אותו בכל דרך. ברור, ברור. כמו שאמרתי, הדור מתקדם. כן, בדיוק. אבל יש תזונה אחרת. יש עוד פעם, הטכנולוגיה גם מטורפת היום. זה הסיבה, דרך אגב, שיש לנו חיסון כזה מהר, זה הטכנולוגיה. אנחנו בעולם שהכל הוא אינסטנט, הכל הוא מהיר. אין היום לאט, אבל לא יודע, יש לי עם הבאדי בילדרס, כל מה שאתה מדבר, יש פה כישרון? יש פה נטו עבודה קשה, אני חושב. בעיקרון יש, הכישרון בספורט פה מדובר בגנטיקה אישית. כי זה בעיקרון הכישרון שלך. גנטיקה זה כישרון. אין כן, ספק, זה היה כישרון לא בספורט. אוקיי, אוקיי. אתה אומר שלא כל אחד יכול להגיע לכל אחד. משה, תרשום פיל היף, שנייה. אוקיי, בסדר, אני ארשום דקה את פיל היף, בסדר. ועכשיו אני אראה לך את הבן אדם, שהוא נקרא המתנה, זה הכינוי שלו. למה? כי הוא מתנה גנטית. אתה רואה שכל השרים שלו הם עגולים באופן פסיכי, תראה לו את 2011. מה? לא, מי? לא, רגע, חכה. אוקיי, אוקיי. אתה רואה, זה שרים כאילו עגולים וכל זה, זה הקטע של, זה חיה רעה, אז אין פה מה להתבלבל, זה הגנטיקה כאילו, זה... איך הוא ישן בלילה, אני לא מבין, באמת, אני שואל איך הוא ישן בלילה, באמת, איך אפשר לישון עם גוף כזה? כן, לוקח הרבה, אני אומר שזה הספורט הכי קשה, כי צריך להגיע, גם קודם כל לסחוב מעצמך את כל הדבר הזה, וגם להגיע ללוק מסוים, תמיד, ותראה... והבנתי שהם מייבשים את האור גם, משהו כזה. זה עוברים תהליך ייבוש, שזה ייבוש האור, זה לא ממש כאילו עם, לא יודע מה, עם איזה מכשיר של ייבוש שיער, זה לא אותו, פשוט מייבשים את האור על ידי ייבוש לקחת דיירטיק. לא, עם נוזלים, משהו עם נוזלים הם עושים. כן, חומרים מנקי נוזלים וגם זה מינרלים. להגיד שזה ספורט בריא, אני לא חושב. זה לא ספורט בריא, אני לא אמרתי את זה, אבל זה ספורט הכי קשה. אוקיי. בין היתר אני אבוא והראה, סתם בדוגמה עכשיו אתה אומר הבדלי תזונה, עכשיו הבן אדם הוא מ-1900, מי שלא מכיר בכללי, אני מאוד גם אוהב פיתוח גוף אבל מהפן היותר היסטורי, אני לא אוהב לראות את מה שיש עכשיו, מהסיבה הפשוטה שיש אנשים כמו הבן אדם הזה שנקרא ג'ורג' אקנשמיט,
שבעצם בא, ואתה רואה אותו עכשיו לכאורה במבנה שלו, ואתה לא מאמין שהוא מ-1900. הבן אדם נראה פסיכי יחסית, נכון? אתה מסכים איתי, גיא? הנה, נגיד. כן, אני מסכים איתך, אבל היום אני אמצא לפחות... בכל חדר כושר 20 יותר גדולים ממנו, אתה מבין מה אני אומר? נכון, זה הקטע של אבולוציה של ספורט, כי זה ממש של אמצ'ר. אז אתם מחזקים את מה שאני אומר לגבי וויל צ'מברלין, סתם דוגמה. זה עולם אחר, אנחנו בדור אחר, חבר'ה. אנחנו בדור אחר, ואתם יודעים למה אני חושב שמייקל ג'ורדן הוא עדיין הכי גדול? כי גם בדור הקודם הוא גם מתאים לדור, כאילו גם איך אמר איזה מאמן, שכחתי את השם שלו, גם היום הוא היה קולע 50 נקודות למשחק, שזה לא, שלא תתבלבלו. הוא היה מפתח את הסגנון שלו שיתאים לדור הזה, אבל מבחינת כישרון גולמי, ג'ורדן הוא הכי גדול, וויל צ'מברלין, לא שם אותו בעשירי הראשונה, אני מצטער. גם מבחינת work ethic, כאילו מנטלי. ברור, ברור, אז הוא לא היה מקצועי, זה היה חצי, זה היה חובבני, סוג של חובבני. לקח אליפות עם 40 חום, זה משהו שזה כאילו... כמו שאמרתי, לברון ג'יימס משקיע מיליון ופלוס בשביל הגוף שלו, רק הגוף שלו והמוח שלו. אתה מבין, פעם בכלל היה דבר כזה מנטלי, פעם היה דבר כזה מאמן אישי, לא, אתה בא לשכונה, משחק, כותפים אותך. זה קצת... קיצור, אנחנו בעולם אחר, בגלל זה קשה להשוות את ה... לא קשה, מבחינתי זה קל, אבל כאילו אין מה להשוות את הסטטיסטיקה של אז להיום. מה אתה מראה לי עכשיו? אני מראה לך בכללי שוויל צ'יימברלין, אתה אומר עכשיו לא מקצועני, בקטע של הספורט, הוא גם תוך כדי, לפני השנים שלו ב-NBA, בא והתמצא בתחרויות אתלטיקה וקפץ. הנה, אתה רואה? מי, וויל צ'יימברלין? כן, אני אומר לך, הוא היה מקצועני, הוא בא והיה קופץ, והוא היה ממש... אז לא הבנתי, בן אדם מקצוען שעושה קפיצה לגובה, הוא בכלל לא אמור להיות בתחום הכדורסל, זה מקצוען? שמע, הוא בא ו... כאילו, הוא לא היה ממש... אז אני אקח את לברון, נו. הוא לא היה הכי טוב. אני אקח את לברון ג'יימס, מהמקום הוא קופץ את זה, בלי בעיה. לא צריך תנופה בכלל, סתם אני אביא לך דוגמה. לא נראה. זה אתלטים, תרשום ג'ו מורנט. היום יש רוקי, קוראים לו ג'ו מורנט. תבין, הבן אדם קופץ לך לגבעים ג'ו עם ג'י-או, אני חושב. לא, זה ג'ה מורנט, כן. ג'ה מורנט, אוקיי, ידעת איפה הוא זה. זה בן אדם שקופץ לגבעים שאתה... לא, פסיכי, ג'אמפ, הנה, אתה רוצה... הוא פסיכי, אני רואה אותו, אני מקנה, כי אני יודע שאי אפשר להגיע, אנחנו לא יכולים... White man can jump, אנחנו לא יכולים להגיע לגבעים האלה. איזה דברים מדהימים. אני אראה את הניסיון הטבעה שהוא עשה לקווין לאב, אני באמת זוכר שאני ראיתי את זה, זה היה כל כך קרוב להטבעה, באמת, וזה היה כזה קרוב. והוא קפץ מעל בן אדם שהוא 2.15 מטר דקה, רק רגע. עוד שנייה באמת הטביע עליו גם, זה היה מדהים, אני ראיתי את המשחק עצמו. קשה להבין איך הם קופצים, היינו אתמול, הוא הביא הטבעה מטורפת. הנה, בוא תסתכל. הוא באמת עוד שנייה קפץ מעליו, זה היה מטורף, באמת, אני ראיתי את זה, היה מטורף. מבינים, אז אתם מבינים שזה, אתה אומר לי, וויל צ'מברלין קופץ לגובה, ג'ו מורנט קופץ לגובה עם, לא יודע, עם שישיית מים עליו, קופץ מעל הזה. זה אנשים מטורפים, אנחנו בדור אחר, חבר'ה, אנחנו בדור אחר עם תזונה אחרת. תחשוב, וויל צ'מברלין בתוך היה עני מרוד, והתחיל איכשהו להתקדם בעולם הזה, אבל זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר, חבר'ה. דרך אגב, וזה... לגבי ענפי הספורט השונים, נועם, אני פשוט יבוא ויגיד לידע כללי, פעם אגרוף היה בלי הגבלות של ראונדים, ואם היה הגבלות של ראונדים, זה היה ב-45 ראונדים. זאת אומרת, היה פעם 15, כאילו בשנות ה-70 כזה, 60-15, לפני זה, טרום זה, בימים של מי שמכיר, סם לנגפורד, ג'ין טאני, כל מיני אנשים כאלה, זה היה עם 45 ראונדים, ג'אק ג'ונסון, למי שמכיר את האגרוף, 45 ראונדים, היו לפעמים פעמים שהם המשיכו נגיד סתם מעבר ל-30, והפסיקו את הקרב כי אחד מהם פשוט נכנע, כי הוא לא יכול לבוא להמשיך, אבל אתה רואה את ההבדל גם גיא בין היתר, אנשים לא מצליחים עכשיו במשקל הכבד בדוגמה, לשרוד נגיד סתם בדוגמה 12 ראונדים, אבל בעבר הרחוק, שאתה אומר לכאורה, שהיה פחות ציוד ופחות בוא נגיד ככה, הם זרים, הם הצליחו לבוא ואפילו להמשיך ל-45 ראונדים, שזה לגמרי. אני יכול לענות לך על זה, אני יכול לענות על זה בקלות. אז תענה, כן. בלי להיות מומחה בתחום. אתה משווה את האינטנסיביות של אז להיום, אתה משווה את המבנה, כל העוצמות שיש היום, תבין, לעשות ראונד אחד היום,
זה כמו 20 ראונדים אז, אני לא מגזים. הם אנשים מטורפים, אחי, זה עוצמות אחרות, זה זריזות אחרת, זה כוח סיבולת, הכל, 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 היום ב-50 אלף רמות מאז. אתה צריך להבין מה זה, זה אתה אומר לי 45 ראונדים, אבל בסדר, אבל תראה, בחיית זה מתאגרף, עוד פעם אני אומר, תראה איך הוא נראה, הוא לא, הוא, לדעתי הוא לא מספיק חזק בשביל להתמודד היום. אוקיי, נכון. הוא... אבל יחסית, אני, אתה צודק לגמרי, זה היה נגיד אלוף בין השנים של 1925, אם אני לא טועה. יש לך את הדוגמה הכי טובה, אולימפיאדות, אולימפיאדות. ג'סי אוינס, זה כל זה, שברו לו את השיאים בקלות, יש לך את אוסין בולט. מי יכול לשבור לו את השיא? אתה מבין, זה... אין, זה... ראיתי את הסרט שלו, דרך אגב, מדהים. אני גם ראיתי, כן. אין, אני יכול לראות אותו 50 פעם ולהבין כמה... אבל אתה מבין... עושה את זה... לא... דבר אתה, דבר אתה. לא, אמרתי, לראות אותו עושה אצבע משולשת להיטלר בסגנון שלו, באמת גם, אז הייתה שם לא רק אנטישמיות, זה גם גזענות, לראות באנם שחור לכאורה שעושה בית ספר לכל הלבנים. זה כיף לראות את זה, כי אני אגיד לכם משהו, השחורים שכולם אומרים, זה אנשים מיוחדים, זה... קשה לי לזה מבחינה אתלטית, אני עוקב רק אחריהם כמעט, כאילו, הם האנשים הכי מיוחדים שיש מבחינה אתלטית. אז... באמת, לראות בן אדם גזען וחשוך, מאוד קשה לי עם זה. האמת גם בפיתוע הגוף, המפתח הגוף הכי טוב אי פעם. הנה, אתם רואים, בהכל, בהכל, אתם לא יכולים עליהם בשום קטגוריה. בשום קטגוריה, זה מבחינה אתלטית, שוב אני מדגיש, וזהו. אבל ש... אוקיי, אז קודם כל, הנושא הזה מאוד, אנחנו ניגע לגביו, אבל בכללי אני אבוא ואגיד גם שההשפעה של ג'סי אוינס, מבחינת האתלטיות, לדעתי אפילו יותר גדולה משל יוסיין בולט. כי בטח, עצמו בטח. בא ונלחם הוא פתח דלתות. שלו. כן. בטח, מה השאלה בכלל? יוסיין בולט הוא, איך אומרים, הוא נכנס בקלות לעולם הזה. זה לא, לא היה לו קשיים כמו של... מה, אתה רואה איזה קשיים עלו ג'סי אוינס? אם זה מסביב לגלגו עליו, מאמנים, חברים, חברים... מורים, האזרחים, הרי ארצות הברית אז בזמנו הייתה מאוד גזענית, מה זה? הנבחרת שלו. ועדיין. כן, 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 זה... אז אוסן בולט רק היה צריך להתאמן ולהשתתף, זהו, הוא לא יודע כמה גזענות הוא עבר בחיים, אבל אין מה להשוות בכלל, אין מה להשוות. אז זה גם משהו שאני מסתכל בכללי על קהל האנשים הממוצע שבא ואומר כזה, אוי, בואו בדוגמה ניקח מוחמד עלי הכי טוב, או אוי, בואו ניקח את דוגמה, את יוסיין בולט הכי טוב. הם משווים שתי קטגוריות שונות, כי אם ניקח עכשיו את המתאגרף הכי טוב בכל הזמנים, אתה רוצה לקחת את הבן אדם שעשה את ה... קודם כל ניצחונות נגד האנשים הכי טובים, בא והיה בהרבה מאוד קטגוריות גם, בא והראה את עצמו בצורה מאוד מסוימת, זה נגיד למה אני חושב. מי זה? אני באגרוף, נגיד סתם, יש בן אדם שאני לא יודע אם כל כך אתה מכיר אותו, אבל קודם לו שוגרי רומיצון. בטח, מה? אז הוא ישן, גם הוא ישן. נכון, הוא ישן, אבל מה הקטע בשוגרי רובינסון? הוא היה בתקופה הזאת שהיית נלחם הרבה מאוד ראונטים, הוא היה נלחם 40 קרבות בשנתיים, עכשיו זה זמנים לגמרי שונים, אבל הקטע הוא שהוא הביא גם כוח מתפרץ, גם מהירות, וגם בכללי איזשהו שינוי מבחינת הגוף ששינה את כל הכלל העולמי, כמו עלי. נראה לך שהוא היה שורד את מייק טייסון? עכשיו, לא, כי... אגרוף אחד של מייק טייסון, והוא פשוט לא קם, אתה צריך להבין את זה. הם בקטגוריות שונות, הם בקטגוריות שונות. למה, כמה הוא, מה המשקל שלו? הוא 154, וולטר ווייט, 154 בפאונדס, דקה, אני אגיד לך כמה זה, אבל זה לא... זה אמור להיות איזה... פחות מ-70 קילו. בוא נראה אם אתה צודק, זה 70 קילו, כן, 69.5, אתה צודק בול. זה פחות. פחות, כן. אז במשקלים האלה, בדוגמה, מן הסתם שהוא לא היה לוקח, אבל אם אנחנו נשווה אותו פאונד פור פאונד, אז לדעתי כן יש מצב, כי הוא היה גם מהיר, גם עוצמתי, כמו מייק טייסון בערך, אבל הוא היה פשוט... אבל לזמנו, אתה צריך להדגיש, לזמנו, אני מצטער שאני מפוצץ לך איזה בועה, או מנפץ לך איזה בועה, אבל זה זמנו, אני מצטער היום, הם הרבה יותר עוצמתיים בכל משקל, אני אומר לך את זה... באמת, באמת, זה לא בשביל, לא יודע, נראה כאילו אתה מתאכזב. אין לך מה להתאכזב. אין לי מה להתאכזב, אני שומע אותך לגמרי. העולם שלנו, העולם שונה, הוא פשוט יותר, אני אגיד לך מה הורס את הספורטאים היום, מה שלא היה אז. נראה אם אתה יודע מה זה, סתם שאלה, אני שואל אותך עכשיו. הסחות דעת?
ממה הן נובעות? עוד פעם? הרשתות החברתיות. יפה, התקשורת. התקשורת הרגה את הספורטאים היום, הורגת. תדע, אחד כמו אירן זהבי, קטלו אותו אחרי אתמול. קטלו אותו, בכל מקום אפשרי. מה קרה אתמול? זה היה, כן. המשחק מול סקוטלנד. כן, אחד, אבל מה... קטלו אותו, הוא היה גרוע. עכשיו תראו מה זה, מה עשו לו התקשורת. הפכה אותו מהשחקן הכי גדול בישראל, השחקן הכי קטן. בשנייה עשו לו ככה, אבל הוא, אם הוא חכם, לא קורא טוקבקים, הוא לא רואה חדשות, הרבה ספורטאים לא עושים את זה. הם לא רוצים שזה יפגע בהם מנטלית, כי זה פוגע, זה שובר. לדעתי לא השחקן הכי טוב שיצא מישראל. לא, ברור שלא, ברור, אני מבחינתי שלי אחד, אבל כל אחד בדעת שלו. מי? אייל ברקוביץ', מה השאלה בכלל? לא יוסי בניון, אם זה מה שאתה חושב. לא, הייתי הולך על כיוון של או אלי אוחנה או מישהו אחר. אלי אוחנה? הוא גם היה גדול. יש לך את אלי אוחנה, חיים רביבו, יוסי בניון... אבל מבחינתי, השחקן שאני הכי מתחברתי... לא. לא? משה, לא, מה פתאום? אחד, חוץ מאשתו, אף אחד לא יגיד את זה. למה? כי הוא לא, הוא לא. רגע, מי אומר? הוא שחקן טוב, היה יעיל, אבל להגיד שהוא... אלון מזרחי אמרתי. לא, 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 לא. אפילו, אני יכול להגיד לך עוד כמה לפעמים, טל בנין, אלון חזן, אין לי עוד בראש, אבל לא, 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 ממש לא. לכיוון יותר של איציק זוהר, מלמיליאן או אוחנה. גם איציק זוהר, נימני, כן, יש לך כוכבי על, אבל מבחינתי השחקן שיכל להגיע לרמות הכי גבוהות והיה גם מצליח שם, זה אייל ברקוביץ', ואני לא יודע אם אתם מכירים את הסיפור שלו ושל זידן. שמעת את הסיפור? לא. אז ריאל מדריד מתקשרת לסוכן של אייל ברקוביץ', אומרים לו, שמעו, אנחנו רוצים אותו, אבל חכו רגע, יש לנו איזה מסע ומתן עם איזה שחקן בעמדה שלו, אם הוא יקבל את ההצעה, אז נוותר עליך, וזה היה זינדין זידן, שהוא קצת יותר גדול מברקוביץ'. וואו, איזה סיפור. אז תבינו, אז ברקוביץ' יכל להיות בריאל מדריד, זה הקטע, זה גם כמה חשוב המזל הזה בחיים, כאילו השנייה הזאת של הבום הזה שמטיס אותך למעלה, והוא לא קיבל את זה, אבל לא, שהוא לא מצטער על הקריירה שלו, שלא תבין. הוא נבחר לאחד עשרת הקשרים הכי גדולים בפרמייר ליג, אתם יודעים את זה? הוא שיחק במאצ'סטר סיטי, הוא שיחק גם בסלטיק. סיטי, וסטאם, איך קוראים לזה? שכחתי עוד קבוצה, כן, הם שיחקו. לדעתי הוא המוסר אחד הגדולים אי פעם, ואני לא מגזים, בעולם. ואני עוד פעם מדגיש, בעולם, המוסר אחד הגדולים שהיו בכל הזמנים, ואנשים יגבו אותי מפה עד ללונדון. אתה לא יכול להגיד את זה כשיש לך שחקנים כמו מרדונה, זידן, כאילו... לא אמרתי, אמרתי בין, לא אמרתי שהוא יותר טוב מהם, אמרתי בין הגדולים, כי מוח כמו שלו, אני עדיין רואה, אני רואה כל מלא משחקים. תקשיב, אני בן 42, ראיתי אולי מיליארד משחקים, אני לא מגזים, עזוב אותו, הנה, הוא סאוטפטון, זה הקבוצה שהתכוונתי. לא יודע, לא, אני רואה כדורגל, וגאון כדורגל כמו אייל ברקוביץ' לא היה, בארץ בטוח שלא היה, אבל בסדר. וואלה, אני מסכים איתך, בכל בחינה אחרת אין שום סיכוי שאני אוהב את הבן אדם הזה, אבל בסדר. לא, אין, הוא בן אדם... בסדר, הוא בן אדם לא הכי יפוי בעולם, אין ספק, אבל בגלל זה גם הוא הגיע לאן שהוא הגיע, אתם צריכים להבין שכוכבי על כאלו הם צריכים להיות גם עם שיבוש. הם לא יכולים להיות ככה, הם צריכים ביצים, ויש לו. יש לו המון בצים. יש אישיות לא טובות בספורט. הוא לא בן אדם שאתה צריך. אני הרצתי אותו, אני לא אשקר לכם. היה לי פוסטר שלו בתור ילד. אז תבינו עד כמה חשבתי שהוא וואו, אבל... בסדר. בבטח יש לכם גם דיון מי הכדורגלן הכי טוב בכל הזמן. אני לגמרי מסכים איתך, כי כאילו במחשבה עצמה של העבר, מבחינת נגיד סתם פלא, שחקן כמו פלא, העבר לא לטובתו. כי הרבה מאוד משחקים היו בידידות, והרבה מאוד משחקים גם, רוב המשחקים היו ידידות, כי זה... בוא, אני אענה לך על זה במשפט אחד. בלם של היום יכל להיות חלוץ של אז. אני יכול להסכים איתך, כי בדוגמה, בוא ניקח את... קח את מרסלו. מרסלו בכלל, הוא לא בלם ומגן, אבל הוא אחד הטכנים בעולם, אבל קח את ונדייק. הוא בלם גדול, חזק. תקשיב, נראה, בתקופה של אז היו שמים אותו חלוץ. גדול, חזק, טכני, בעיטה טובה, נגיחה טובה. מה צריך יותר מזה? Put the ball in the basket, כמו שאומרים, אבל לא, לא, לא. מרדונה, כמה שהוא היה גדול, ואהבתי אותו, הוא לא מתקרב למסי. אני מצטער שאני אומר את זה. ואם זה מבחינת שנים של קריירה, כמה הוא היה בטופ? 4 שנים? מרדונה? לא מסכים איתך, הוא שיחק בנאפולי, ברצלונה, הוא היה טוב. לא, אין בעיה, תחשב את התקופת זמן שלו, כך כנס עכשיו. אני עכשיו בודק דקה, רגע. תבדוק, תראה כמה שנים הוא היה בטופ.
בכל מקרה, אני מעריץ גם את רוברטו קרלוס, אני חושב שהוא השחקן ממש טוב. בטח, מה, הוא המגן השמאלי הכי טוב בכל הזמנים, by far. זו התשובה שלי לגביו, איפה אתה נכנס? באיפה אתה מסתכל? אני אף פעם לא מבין פה, מה? אני מסתכל בוויקיפדיה, ואני מראה פשוט את הזמנים עצמם שהוא שיחק, אבל בכללי גם אני אראה את הזמנים של השיא שלו. בכללי פשוט... ראי מרדונה? כן. הזמנים שלו, דקה אני אנסה אולי למצוא. יתה לך חיפה. למה? אני יכול להגיד לך, לפי הזמנים שהוא שיחק בנאפולי... הנה, הוא שיחק בברצלונה ב-82, ובנאפולי... לא הצליח. הוא הגיע לנאפולי ב-84, אז בוא נגיד ככה, מ-84-91 הוא הצליח, זהו. זהו, 7 שנים. עד 90. 91 לא הייתה שנה כל כך טובה בשבילו. אוקיי, בדיוק. אז הנה, אתה עוד יותר מחזק מה שאני אומר. 6 שנים, בדיוק כמו שאמרתי. 4, 5, 6 שנים. אוקיי, ניתן לו 6 שנים. שבשנים האחרונות תפסו אותו על סמים גם, אל תשכח את זה. כן, כן. הוא עשה הרבה בלגן. הוא עשה הרבה בלגן. אני אגיד לכם משהו, חוויה שחבר שלי חווה ממנו, הוא בא עם פנקס ועד, שיחתום לו, הוא עיף לו את הפנקס מהיד. שתבין איזה בן אדם זה, זה לא אישיות שהייתי רוצה שהילדים שלי יגדלו, שאף אחד לא יגדל לפי ה... לא רוצה שיחשבו שמרדונה, זה משהו שצריך להעריץ בצורה הזאת, הוא בן אדם מזעזע. ואני יכול להגיד לכם שהוא שלח אנשים גם לרצוח אנשים. אז הוא היה עסוק, בטח, הוא היה עסוק עם המאפיה, תראו את הסרט. מאיפה אתה יודע את זה, כאילו, לא כללי? אני לא אמרתי שזה משהו בטוח, אני רק אומר לך שאני לא אתפלא אם יגידו לי מרדונה שלח את זה ואת זה כדי לרצוח את זה. הוא היה עסוק של עבריין, תקשיב, זה תקופה אחרת. היו אנשים ששינו ספורט, אבל הם לא הכי טובים בספורט. בדיוק. רונלדיניו תיאר את זה הכי טוב, אני אוהב לשחק כדורגל, אני שונא להיות כדורגלן. הם לא המקצוענים, הם לא המקצוענים. הוא לקח סמים לפני משחקים, מרדונה, רואו אותו מסטול במשחק. לא רציני, רואים אותו מסטול במשחק. זה נראה לך הגיוני. היום הוא לא היה שורד שום קבוצה בעולם, אתה יודע את זה. כי אין לו... הם מעיפים אותו בביתה. נכון, כי הוא עם כמה שהוא היה טלנט, הרשתות החברתיות היו הורגות אותו. התקשורת הייתה הורגת אותו. לא רק, הוא לא היה עומד פיזית מול השחקנים של היום. עוד פעם, אני חוזר לקטע של הפיזיות. זה אנשים מטורפים עומדים לך במגרש. הם מהירים, חזקים. עזוב את הטכניקה, אני לא... קח את הטכניקה, אני אזרוק אותה לפח. הם כל כך חזקים ומהירים. יחד שהוא עובר שחקנים כמו אז, כמו שהוא עבר אז. אז שחקנים גרועים היו בהגנה, שחקנים בינוניים היו בקישור, הכישרונים היו בהתקפה. ככה הם היו קוראים בהרכב. אני לא עושה פרצוף כזה, זה האמת. אז אתה אומר לי בדוגמה ששחקנים כמו פרנץ ביקנבאואר לא היו כל כך טובים? לא, לא אמרתי שלא, עוד פעם, קשה להשוות. וקודם כל, אתה משווה את הכדורגל האירופאי לדרום-אמריקאי? הכדורגל האירופאי היה לו תרבות ספורט, זה לא אנשים, תראה אותו, הוא עדיין ממשיך בעולם, הוא נראה מכובד, הבן אדם נראה ברמה עדיין, זה אנשים איכותיים, זה מרדונה לא איכותי. הוא לא איכותי, הוא לא מודל לחיקוי, שחקן ענק, מוכשר בטירוף, לא יודע אם היום הוא היה מצליח להגיע לאן שהוא הגיע. הוא לא היה מצליח עם הסמים והחוסר מקצוענות שלו, היו בועטים אותו מקבוצות, הוא לא היה שורד אף קבוצה. קח את בלוטלי, הוא לא הצליח להתקדם, קח את רובן עובד בארץ, מביא לך דוגמה מהארץ, הגיע לסמים קשים, הבן אדם עני מרוד, מקבץ נדבות. אתם צריכים להבין שהיום אין דבר, קודם כל מקצוענות. ואיך תדע שהוא יהיה מרדונה הבא, מסי הבא, רונלדו הבא? אתה לא יודע. אתה רוצה קודם כל, תהיה מקצוען. אחר כך, אם זכית להראות מה שאתה יודע, ועם המקצוענות אתה תצליח. פעם אחת נגעו לבאו לסטף קרי, המראיינת, אומרת לו, אלוהים נגע לך בכתף. אתה יודע איך הוא התעצבן עליה? ולמה, אתה יודע למה? כי העבודה הקשה שלו. עבודה קשה. ברור, העבודה קשה. העבודה קשה. וזה משהו שאנשים שכחו, היום העבודה קשה שווה יותר מכישרון. אני אוהב פה לדבר בפודקאסט על עבודה והתמדה. ברור, היום בלי עבודה קשה, אני חושב שהעבודה קשה היום 60%, 40% כישרון. 60% כישרון, 40% עבודה קשה, אתה לא תצליח. אתה לא תצליח. היום אין מה לעשות. אני אענה אבל על התשובה שלך, על שאלה ששאלת, לדוגמה, מי השחקן הכי טוב לפי דעתי, תשמע, זה יכול להתחלק להרבה מאוד רבדים, אבל יש לי שתיים מהראש. יש לי את יואן קרויף ויש לי את רונלדו. עכשיו, שחקנים מאוד שונים. שנייה, איזה רונלדו? קריסטיאנו? כן. וואו, תקשיב. הוא אפילו לא בחמישייה, שישייה הראשונה לדעתי בעולם. אני יכול להגיד לך עכשיו חמישה, שישה יותר טובים ממנו. תן שמות. מרדונה, דבר ראשון. אפילו שאני... תעשה פרצו, מרדונה יותר מוכשר ממנו פי מיליון. מסי כמובן, מסכנתי.
רונלדיניו. מכיר את רונלדיניו? מכיר מאוד את רונלדיניו. רונלדו אבל... הברזילאי, רונלדו הברזילאי, מכיר? אבל אתה רואה, אתה לוקח שחקנים ברמת הטלנט הגבוהה, ואחרי זה היה להם כמה שנים, כמו שאמרת לי מרדונה, בדיוק. בסדר, אבל רונלדו הוא לא שחקן, חבר תיאר לי זה יפה. גיא, זה לא שחקן שאני מדליק את הטלוויזיה בשבילו, ואני אוהב כדורגל ולא אכפת לי, לא ממסי ולא מרונלדו. הוא לא גורם לי הנאה כשאני רואה משחק כדורגל. מה, הוא להביא גול, הוא מסיים, הוא נוגח, הוא... אבל הוא לא עושה את הפעולות שבשביל זה אני מדליק את הטלוויזיה, אז אם זה לעבור שניים, שלושה שחקנים, ולתת צ'יפ מהשוער, או לעבור שני שחקנים ולתת כדור גאוני, יש רגעי גאונות שאתה קם מהמושב של... רונלדו לא עושה את זה. הוא לא גורם לך לעשות וואו. אני מסכים איתך. הוא מוכר לו כפיים על הסטטיסטיקה, זהו. אני מסכים איתך לגבי זה. אני זוכר גם את הפעם הזאת שמסי היה פצוע, והוא חזר למשחק נגד בלבאו, שהוא בא ועבר את כל הקבוצה, אם אתה זוכר את הגול הזה. בצד ימין, כן. כן, זה נגיד מהפעמים האלה שאני יכול להגיד, השחקן גאון, אני לא מרגיש בערב שלו. זה הפעמים? אתה רוצה שאני אביא לך? לא, יש הרבה עוד פעמים. רק שבוע שעבר, הוא עשה גול מדהים לחיבור של אלצ'ה. עזוב, זה לא אותה קטגוריה. יש ענף ספורט כדורגל. אבל הוא לא ווינר, אוקיי, אז אני אענה לך גם על זה. גם אני חושב, גם אני מאוכזב ממנו בתחום הזה. אבל איפה ש... עכשיו, אתה אומר שרונלדו ווינר, נכון? יותר ממסי. אני הולך להכשיל אותך עכשיו. לא, אל תגיד יותר ממסי, אתה אומר שרונלדו ווינר, נכון? תענה לי. אוקיי, אז מי אתה מגדיר ווינר? אל גם כן, תהיה אמיתי. אין בעיה, אין בעיה. אני שואל אותך, אבל מה הגדרה שלך לווינר? מי, תיתן לי שחקן שהוא נחשב ווינר. אחד שמגיע למאני טיים, כל מאני טיים מגיע ונותן לך את הגביע, מה אתה שצריך? בכדורגל, בכדורגל. שחקן אחד. כדורגל. מונדיאל. מכלום שערים, אינייסטה, אינייסטה כובש גול בגמר המונדיאל, כובש גול בגמר הצ'מפיון, מה זה, לא, אינייסטה זה כובש נגד צ'לסי, מעלה אותם לגמר, אינייסטה זה הווינר אחד הגדולים בהיסטוריה, הוא אנדררייטד אחד הגדולים. אז לחזור לשאלה שלך, אוקיי, אם אני חושב שרונלדו הוא טוב במאני טיים, תשמע, לדעתי, היו משחקים שכן, היו משחקים שלו, אבל חצי, רוב הזמן הוא כן. עכשיו יש משחקים שלו, עכשיו נגיד... יש לי שאלה, איפה שלוש שנים? למה הוא לא במאני טיים? שלוש שנים אחרונות ביובנטוס. הוא בן 36 עכשיו. לא, הנה, ידעתי שיגידו את הגיל, הוא היה בן 33 בשנה הזאת של הזה, זה 33 בגיל של מסי. הוא לא ווינר. אבל מסי עכשיו תסתכל מה הוא. בוא אני אענה לך, הוא לא אמרתי שהוא לא ווינר, הוא ווינר. הלוואי ולמסי היה 50% מהתשוקה שיש לרונלדו, אבל לפעמים גם התשוקה של רונלדו, אם ראית מה קרה השבוע, אתמול, לרונלדו? לא ראיתי, תזכיר. הוא כבש גול נגד סרביה, דקה 92, פסלו לו את הגול, והגול היה חוקי. מה הוא עשה? הוא יצא מהמגרש בזעם, לפני סוף השריקה, וזרק את סרט הקפטן על הרצפה. שזה בעיניי, אנשים אמרו, איזה בושה, ממש לא. זה תשוקה. זאת תשוקה, הוא קצת חצה את הגבול, אבל למסי לא יהיה לו את זה, והוא לא יעשה את זה. כי זה, הוא מופנם. הוא בן אדם שראית מה אומרים עליו שחקני עבר, הוא לא היה מדבר כלום בחדר הלבשה, שום מילה, היה מגיע, נותן אימון הכי טוב בעולם, והולך הביתה. הוא עדיין כזה. זה האופי שלו. זה לא משנה, זה אופי. הוא לא מנהיג. אני לא רוצה שהוא יהיה ווינר. בתור אוהד ברצלונה, לא אכפת לי, אתה לא ווינר, סבב, אבל תהיה מנהיג. אבל אתה סותר את עצמך, אתה מבין? אתה אומר לי שעכשיו ג'ורדן הוא הכי טוב, ג'ורדן היה לו הכל. גם אני, גם ווינר, גם מוכשר. בגלל זה הוא הספורטאי הכי גדול בכל הזמנים, הספורטאי בכל הגדול בכל הזמנים. אוקיי, אז עכשיו מי אתה שם מקום שני בפן העקרוני? במה? בכדורסל, בכדורסל, כדורסל, כדורסל עכשיו, ליד ג'ורדן. אני אגיד לך את מי אני אוהב. לא, אני אגיד, כן, בדיוק. אתה מקבל תשובה שהיא לא סותרת את כל מה שם, מג'יק ג'ונסון. אוקיי, לא, מג'יק ג'ונסון הוא ווינר לגמרי. אבל הוא בתקופה, לא אמרתי שהוא ווינר או לוזר, אבל הוא בתקופה של פעם, וזה קצת מג'יק לא אמרתי לוזר, אמרתי הוא מהדור של פעם, איזה לוזר, זה לוזר, הוא לימד אותי, בוא נגיד לך, אני מתחבר יותר למג'יק מאשר לג'ורדן, אבל ג'ורדן היה האליל שלי, אבל מג'יק, אני משחק כמו מג'יק, אני רוצה לשחק כמו מג'יק, זה כמו בכדורגל, אני רוצה לשחק כמו אינייסטה, לא כמו מסי, אני יותר מתחבר לפסים, למסירות, לא ל... אני אומר לך עליי, האלילים שלי זה אינייסטה, פדרר וג'ורדן, זה בשלושה תחומים שונים. נכון. זה שלושה פיור טלנט, עם מנטליות מטורפת,
תשוקה שונה לספורט. פשוט, וגורמים לי הנאה שבשבילם אני אדליק את הטלוויזיה ולראות אותם. עכשיו, בין היתר גם דיברת על תשוקה, ואני אקשר את זה גם עכשיו לכדורסל האמריקאי ולדני. אתה מבין, בין היתר עכשיו בא איזשהו רוקי, וגם בלי קשר, בעונות האחרונות אתה רואה מלא שריקות מבזעות, וזה לא גורם לך כיף כבר לראות את הכדורסל בכללי. אמריקאי. נכון, אמריקאי, האירופאי זה שונה לגמרי. ה-NBA נהיה, איך אני אסביר את זה, אני מנסה לעדן פה כי אנחנו בפודקאסט, נכון? נכון. אבל הוא קצת נהיה מביך, הוא נהיה מביך. הוא נהיה מביך כי האמריקאים אוהבים שואו. עכשיו, פעם, כדורסל, אם ראיתם... בית בוי פיסטנס, כל התקופה הזאת של ה-80-90. פיצצו להם את הצורה אחת השני היום, אסור לך לגעת בכוכב, אסור לך לגעת בו. ולמה, מה המטרה של NBA? שיהיה שואו. אבל בחיית, איפה הספורט פה? איפה ההגנה שאני בתור מאמן, אני כל כך מלמד הגנה, אחר כך מלמד התקפה. אז הם קצת הורסים פה, הם הורסים לי את המשחק. והקטע שולחים שלשות מטר מהחצי, או שלוש שניות התקפה, דני אבדיה עומד בפינה, אני מתבייש בשבילו שהוא עומד בפינה 24 שניות, מקווה, איך הוא אמר היום בהיריון, אני מקווה שימסרו לי את הכדור. תגיד, זה נראה לך הגיוני, זה כדורסל? הרי מה פירוש המילה קבוצה? קיבוץ של שחקנים שמשחקים ביחד. קיבוץ. אבל איפה אתה רואה קיבוץ? שחקן אחד, ביל וווסטבורק, משחקים לבד, על הבא, קוראים לזה run and gun בתחום המקצועי, וזה לא הגיוני. זה נגד מה שאני למדתי כל החיים במשחק קבוצתי. אני רואה רק יורוליג, אני רואה גם את הליגה הישראלית, אני נהנה מהכדורסל הישראלי, ותתפלו, אני רואה גם כדורסל נשים, שברמה הקבוצתית הוא הכי כיף בעולם. ועוד פעם אני מדגיש, ברמה הקבוצתית הוא הכי יפה בעולם. איזה קבוצה טועד זז... בארץ? אה? איזה קבוצה טועד בארץ? מה, בנשים? לא. לא, הבלת אותי. לא, כי אין לי, אני אוהב לראות כדורסל, אני מכבי תל אביב, אני עם העדר, כן, אני גדלתי עליהם, אז... אוקיי, עכשיו, בין היתר גם אני אבוא ואגיד, גיא, שהאירוע שלפי דעתי גם בא וכונן את כל הרגע הזה של השריקות, הדברים כאלה, זה, קוראים לאירוע הזה Malice in the Palace, זה בעצם היה משחק, אם אתה מכיר את זה, אני די בטוח, או שלא, אני לא יודע. היה מין סוג של אירוע בין הדיטרויט פיסטנס לאינדיאנה פייסרס. אינדיאנה פייסרס? עם רג'י מילר? זה לא היה כבר בתקופה של רג'י, אם אני לא טועה. הם פשוט... זה היה אחרי. עכשיו, כן, זה היה אחרי. זה היה בתקופה הזאת. עם מטאפיסט הזה? כן, בדיוק, המכות, בדיוק. מה, זה הזוי, כן. זה הרגע של... אתה יודע מה? אני מתגעגע לתקופה הזאת. גם בתקופה הזאת. אני רואה את זה בתור נער, ואני אומר לעצמי, זה היה יותר כיף. כי אתה רואה עכשיו, נגיד סתם דני פשוט ככה מרים את הידיים, בדוגמה, ולוקחים שריקה על כלום. עכשיו, רוב הפעמים זה ככה, תכלס. במיוחד לרוקי, זה כאילו, מרגיש לי שלרוקי עושים את זה בכוונה כדי להקשיח אותם, ואני לא מבין את הרקע. די, זה סתם, כדורסל ה-NBA ירד מגדולתו, תראה גם הרבה נוערים מארצות הברית לאירופה, גם שחקנים אירופאים לא מוצאים את עצמם בעולם הזה. אתה צריך להיות עם אישיות מיוחדת שם, שאני לא אוהב אותה, אני למשל, אני עכשיו הייתי ברמה של דני אבדיה, הייתי נשאר במכבי, הולך לקבוצה אחרת באירופה, אני אומר לכם אני, כי הכסף, הייתי מקבל כסף, זה לא האישו פה, והוא מקבל סכומי עתק בNBA, והוא יקבל עוד, אבל הנה, בשביל מה אתה משחק כדורסל הזה, זה רק בשביל הכסף? אם זה בשביל הכסף, אז וואלה, לא יודע מה להגיד לך, כדורסל ה-NBA הוא משעמם. קחו גם, הייתם פעם באולם, יש לי חבר שעכשיו דיברתי על זה איתו השבוע, אני גיא, הייתי במשחק יורוליג של מכבי, הייתי במשחק של ניו יורק ניקס, נראה לי הוא היה, הוא אומר, אין מה להשוות מבחינת הקהל, ביורוליג, פי מיליון יותר כיף, אתה יותר מרגיש מחובר למשחק, לשחקנים, הוא אומר שכל שריקה, כל פעולה של הקהל קשורה לשריקה, שם לא משנה מה, דיפנס, דיפסטאם, לא קשורים, אין חיבור בין הקהל לבין המשחק, לא בין הקהל לקבוצה, בין הקהל למשחק, שאם יש טעות של שופט ביורוליג, שורקים בוז, כל השעה הקהל, שם לא מעניין אותם, הם באים להצטלם מי ינשק אחד השני, או מי אוכל המבורגר, נקניקייה, או זה יותר, יותר הווי חברתי כזה, כזה משהו משפחתי שבאים זה לא, אני לא מתחבר לזה, זה גם ככה נראה הכדורסל, לא מעניין. מסכים איתך, מסכים איתך, היה גם את המשחק, יש הרבה מאוד משחקים שדני, כמו שאתה אמרת, run and gun, דני פשוט רוב, הרבה מאוד מהמשחקים, אומר כזה, טוב, אני אעשה run and gun עם ווסטבורק וביל, ופשוט אצטרף אליהם, ויבוא וישחק ככה, כי אין לי מה לעשות. זה לא שעכשיו יפסו לי את המקום,
כן. הוא לא יכול, זה הבעיה, הוא רוקי. הוא לא יכול, הוא רוקי. נכון. אתה מבין? אתה אומר, אם הוא רוצה להתבלט, הוא לא יכול גם. אתה מבין? זה לא מספיק כישרון שם. חוץ מדונצ'יץ', שאני, השחקן האהוב עליי כרגע היום בעולם זה לוקה דונצ'יץ', שהוא שם פס על כולם ובא וחרבן על, השתין על כולם מלמעלה לקרוא לזה. ועושה מה שהוא רוצה במגרש, ולדעתי הוא השחקן הכי אינטליגנט היום ב-NBA, ופשוט תאווה לראות אותו. הוא... בגיל 19 הוא לקח MVP של יורוליג, אתם צריכים להבין איזה מוכשר הבן אדם. הוא מטורף. וזה עוד פעם, זה האנשים, הוא לדעתי הולך להיות השחקן האירופאי הכי גדול בכל הזמנים. הרבה יותר שאלה. מפטרוביץ', מראג'ה, מנוביצקי, מתנוביץ', טוני פארקר. בטח, זה אנשים, זה ספורטאי על שגדלנו עליהם, מה זה, אבל פטרוביץ', זה, אם תראו את הסרט, ראיתם את הסרט של פטרוביץ'? אני לא ראיתי את הסרט, אבל אני יודע שהוא נכנס לתאונה, ומת ככה. בדיוק. הוא היה שחקן גדול, היה כל היה שלשות בצורות. אתה מאמין שאני זוכר אותו שמשחק נגד מכבי? שתבין עד כמה אני זוכר אותו. הוא היה קובר אותנו עם גופלסטיקה ספליט. הוא היה קובר אותנו, זה גם עוד שחקן שחבל שאני לא יודע מה היה איתו אחר כך. הוא היה בניו ג'רזי נץ, אם אני לא טועה, בקריירה שלו. כן, כן, הוא היה בניו ג'רזי נץ. גם אוסקר שמיט שלא היה ב-NBA, אבל הוא היה שחקן גדול מאוד, גדול מאוד ששחק ביורוליג. יש הרבה אירופאים. אירופה מביאה אינטליגנציה ל-NBA. לא מביא אתלטיות, הם לא יכולים להיות אתלטים כמוהם, אין מה לעשות, אבל היא מביאה פאנץ' ש... גדולים. כן. מה? אני אומר, היו הרבה שחקנים גדולים. אבא שלי תמיד שאני מדבר איתי, כן, אני אומר, אבא שלי תמיד שהוא מדבר איתי על מכבי, הוא תמיד מזכיר את סבוניץ' נניח וכאלה. וואו, סבוניץ'. ארווידס, כן. אומרים שסבוניץ' זה הסנטר הרכז הכי טוב בכל הזמנים, הסנטר הרכז. מה שהוא עשה בלואו פוסט זה מטורף. ארווידס, כן. ארווידס. גם הבן שלו עושה חייל, ראיתם? כן, דומנטס הוא היה באולסטאר האחרון בין היתר. וואו, אפשר בטור, אבל שונה מאבא שלו, הוא יותר אטלט, יותר דינמי. אבא שלו היה כבד, אבל הוא היה גאון כדורסל. מסכים איתך. אבל עכשיו... שמלס, נו, דבר. אבל עכשיו תסיים את השיח, ואני רוצה לחזור טיפה יותר לישראל, לאופק הספורטיבי שם, כי זה מאוד מעניין אותי כתלמיד ונער, וכאדם הכללי בארץ, אבל תמשיך את השיח. אז בוא, לא, אין זה, סיימנו, NBA זה. אני רק רוצה להגיד לך לגבי הספורט בארץ. הלוואי ואנחנו נהיה במקום אחר, כי כל העולם הולך קדימה ואנחנו הולכים אחורה, וזה משגע אותי, כי לא יכול להיות שאנחנו בשנת 2021, ויש פה איכות, יש פה אנשים שמבחינה אתלטית ברמה מאוד גבוהה, אבל אם ניקח את הספורט שלנו, למה שיעור צריך להיות 45 דקות? אני אסביר לכם למה גם. לא יכול להיות ששיעור בארץ הוא 45 דקות, כי מה? שיעור ספורט הוא שיעור שאתה מזיע בו, אתה מתלכלך בו, אתה רוצה לחזור לכיתה נקי, למה שלא ייתנו עוד חצי שעה למקלחות? בכלל, צריך להיות בתיכון, כמו בארצות הברית או באירופה, לוקרים, שיהיה לך חדר הלבשה, אתה יכול להתקלח, לבוא, תחשבו, שעה, 45 דקות שיעור ועוד, עוד שעה שיעור. זה לא 45 דקות השיעור, זה לא 45 דקות השיעור. לא, ברור שזה לא 45 דקות. אני אומר, אבל בגלל זה אני אומר, תנו שעה, עד קריאת שמות, נגיד, תתתי, מתחילים אחרי רבע שעה, יש לך 45 דקות, זה יפה, שעה פעמיים בשבוע, אבל אחר כך גם אתה חוזר, לא יהיה עדויות. חבר'ה יבואו, ירצו לעשות ספורט, גם יותר להפוך את זה לקטע של מגמה, מגמת ספורט, יש את זה במקיף. מקיף א', למה אין את זה ברוסיה? חברים שלי מרחיבים, איך קוראים לזה? כן, עם יואב אמרם, עם יואב אמרם. כן, זה רמה גבוהה. לא קשור אפילו לאשקלון בכלל, ערים אחרות אפילו. חינוך גופני, כאילו לומדים את זה אשכרה. ברור, אנחנו בתואר לקחו אותנו לראשון, הגימנסיה, מכירים? כן. שמעתם על המושג, גימנסיה ראשון, זה אחד מבתי הספר הכי טובים בארץ לספורט. איזה מדהים, שם אתה רואה, אתה רק נכנס לבית ספר, ילדים שם מתאמנים על קפיצה לרוחק כי מאמן אישי. תבינו, קפיצה לגובה, אתלטיקה, אין את זה בארץ. זה מדליק אותי, גיא, זה מדליק. יש לי ילדים שעושים גם וינגייט, הנה, חבר שלי כבר עצה וינגייט, והוא עובד כבר בחדר כושר, אתה מבין? אבל וינגייט זה כבר מכללה, זה לא קשור. כן, אבל אני אומר, בקטע של לימודים, בקטע של נוער, זה על אותו... יש לי הרבה חברים שאפילו היו שחקנים שלי שעשו בווינגט, כאילו הם הגיעו לנבחרת ישראל והכדורסל, והם בפנימיה בווינגט, יש שם פנימיה של כדורסל נגיד, או כדורגל או אתלטיקה, כן, אבל עדיין זה מקום אחד, שתבינו, מקום אחד קטן בארץ שנמצא בנתניה ועליו על פיו יישק דבר, שזה לא הגיוני,
איך אנחנו עוד מתיימרים להיות מדינה של ספורט, וכמה מבלבלים במוח פה בארץ על זה, ועל איך קוראים לו, זה אבי, ודני אבדיה, אבל איפה? תכלס, בגדול, הכל, אני אגיד לכם מה הבעיה בארץ, הכל עניין של כסף. נכון. הכל עניין של סוכנים, סוכנים הרסו פה את הספורט, ועד, אני רואה, אני שום, מדבר עם מאמנים בליגת העל, והם מספרים לי דברים, אני לא יכול לשתף אתכם, קשה לי לשתף, אסור לי לשתף אתכם אפילו, וזה מזעזע מה שקורה. זה הכל עניין של כסף, גלגולי כסף. זה... הספורט נהיה חלק הפחות מעניין. פשוט אתה מסתכל, מסתכלים על התמונה הגדולה לכאורה, שזה כסף, ולא, לא. קצת מאבדים, והבעיה גם בארץ זה התוצאה. תמיד מסתכלים על התוצאות ולא על הדרך. שדני אבדיה התקבל ל-NBA, לוושינגטון, שמעתם מה אמר הפרזידנט שלהם? הג'נרל מנג'ר? לא, אתה יכול להזכיר. Welcome to the journey. מה זה ג'רני? ההרפתקה עצמה. מסע. מסע. מסע מה זה? דרך או תוצאה? דרך. דרך. אז זהו, בחול, כמה שאמריקאים אני אומר הם שואו, אבל הם מסתכלים, יש להם תרבות ספורט. תרבות ספורט זה מתחיל בדרך. בארץ ישר רוצים תוצאות. קבוצה שלא מצליחה מפטרים מאמן. קבוצה זה הם יורדים על השחקן. זה אבי יחתי, היה גרוע נגד סקוטלנד, קטלו אותו בכלי התקשורת. הרצוג העיפו אותו. כן, מסכים איתך. אין, לא, אין לנו סבלנות בארץ לשום דבר, לשום דבר. וזה הבעיה הכי גדולה, מסתכלים על התוצאה ולא על הדרך. ברגע שיתחילו להסתכל, קחו את איסלנד, מדינה עם פחות תושבים מאיתנו, הצליחה לעלות למונדיאל. למה? כי הם הסתכלו על הדרך, משקיעו במתקנים, הביאו מאמנים. נתנו להם לעבוד, היה סבלנות, והצליחו להגיע לתוצאות. בארץ אין את זה, ואני מצטער להגיד את זה, לא רואה את זה גם בעתיד, כי אנחנו הולכים רק אחורה. אפטור ביורסן הוא מאיסלנד, לא? כן, אפטור ביורסן. הוא בן אדם... איש הכי חזק בעולם, קבע סי בדדליפט. הוא בכללי... אני לא אתפלא, תראו איך הם נראים. מה זה, זה גנטיקה? אתה מכיר את משחקי הכס, נכון? את מי? ראית משחקי הכס, נכון? כן, בטח. אהר, אהר. אה, זה הוא? אפטור ביורסן, כן. כן, כן. אה, הוא האיש הכי חזק בעולם? בן, או... אתה יודע כמה הוא עושה בדדליפט? הוא עשה 501 קילו בדדליפט. תשמע, הוא נראה מטורף. וואו, הוא איסלנדי, אפילו לא ידעתי שהוא איסלנדי. האמת עכשיו הוא הולך לעשות קרב, שזה עוד סוגיה אם אתה רוצה לגעת, בקרבות שכאילו עכשיו שעושים, אם אתה מכיר. סתם עושים פתאום קרבות עזויים, נניח פלויד מייוודר נגד איזה יוטיובר, או... לא, אתה יודע למה אבל, אתה יודע למה. כסף, כסף בתקשורת, מה נעשה? כסף, כסף. יש את ג'ייק פול ונגיד סתם מתאבק בזירת ה-MMA, בן אסקרן עכשיו, סתם בשביל הקטע. זה נהיה טרנד עכשיו. זה מגיל, מגיל לראות, זה משפיל. זה הורס את הענף, נכון? זה הורס את הענף. בסדר, אבל... אז זה מה שאמרתי, אדי הול הולך, אדי הול עוד אחד שהיה לו סי, נגד אפטור, זה הקרב כאילו של השנה. היה את הקרב הזה של מייוודר, אז מייוודר. מייוודר נגד מגרגור. מייוודר נגד מגרגור, הוא היה אחד המשעממים. מה תעשה? המשעמם. מייוודר הוא לא שואו. אז בכל מקרה אנחנו נדבר חזק יותר, אבל כן, אני מסכים איתך, שואו ביזנס ודברים כאלה, זה בדיחה. זה בדיחה לכל דבר, אתה יודע. אני אוהב את ענף האגרוף, כי אני גם קורא אותו ביוגרפיות של אנשים. נגיד, קראתי את אותו ביוגרפיה של מוחמד עלי. שבאמת קראתי את זה, כל הסיפור שלו, קשס קליי, מי הוא היה, דברים כאלה, וכשאתה רואה את כל החרטה הזה שהולך עכשיו, וזה באמת חרטה, כשאתה בא ומביא לי יוטיובר מסכן, שלא כל כך יודע מה הוא רוצה מעצמו, לאיגרוף מול מישהו מענף אחר בכלל, זה, אני אישית שונא את זה, כי זה כואב לי, אני... ברור, אתה מוריד... אני אוהב ספורט מלידה, זה נגיד, אליפות ישראל, רשום, דקה, כרגע אני פשוט מנסה לראות את המצלמה. שלישי בג'ודו, לא? כן, הייתי באליפות ישראל פעמיים, מקום שלישי בישראל, ובין היתר... אתה? כן. אתה התחרית בג'ודו? כן, וגם הייתי במקום שני באליפות בינלאומית. איזה חגורה אתה? אני בכללי סיימתי חגורה כחולה, זה שניים לפני שחורה. אתה יודע שגם אני הייתי בג'ודו. אה, באמת? שלוש שנים? הייתי בנו, חגורה כתומה, הייתי נראה, לא, לא שלוש שנים, איזה פרקים כזה, הייתי בא, הולך, חוזר, הייתי בשלושה חוגים, פינג פונג, כדורסל וג'ודו. ההורים שלי כל הזמן היה חשוב להם שאני אהיה בחוגי ספורט, שתבין. שומעים אותי? כן. אז ג'ודו, וואי, הייתי לא טוב, זה הספורט היחיד שלא הייתי בו טוב. אין מה לעשות, כמה שתהיה טכני, אם אתה לא מספיק חזק פיזית לעמוד מול יריב, אתה תפסיד לו גם, זה...
בגלל זה הם נראים כמו שהם נראים, הג'ודואיסטים. אני אבוא ואוסיף על זה, ואני אגיד גם כשאני התאמנתי גם ברמות הכי גבוהות, נגיד ככה לארץ, התאמנתי פאבל מוסין, הבעל של אלי שליזינגר, התאמנתי גם עם אלכס אשכנזי, המאמן של אריק זאבי, בתקופה האולימפית, אם אתה מכיר, גיא. ובאמת, האימונים שלנו היו מאוד, בוא נגיד ככה, כשאני הייתי נוסע לראשון לציון אצל פאבל, שהיה עוד מאמן בארץ, אני לא יודע אם הוא עכשיו עדיין, האימונים היו גרועים לגמרי קשוחים, הוא היה סוגר את כל העברור, אין עברור, סוגר, אין מים כל האימון, שעתיים אין מים, וכל הזמן אתה בא, ויש לפעמים פעמים שאתה באמצע, ובאים עליך חמש, ואתה מנסה להילחם מול כולם, וכל אחד היה ככה, וזה באמת היה קורה. אתה קו מגע? לא, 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 זה לא קו מגע, זה עניין של נגיד, אתה נותנים לך דקה, ואתה צריך לבוא ולנסות להטיל את כולם, ולנסות לבוא ולשרוד. אם אתה לא שורד, יש לך בסוף האימון איזשהו עונש בדוגמה. בין היתר. אז נגיד אצל אלכס אשכנזי זה היה טיפה שונה. כשאני הייתי מתאמן אצלו זה היה יותר טכני, וזה היה לקראת כבר הזמן שיצאתי. ובכללי אימונים, נגיד סתם בג'ודו, אני יכול להגיד גיא, לעומת כל ענפי הספורט האחרים, אני יכול להגיד שפה אנחנו תותחים, אבל הקטע הוא שאנחנו לא שקדנים, אתה לא, עכשיו, זה לא כמו חדר כושר פתוח מסוים שאתה יכול להיכנס אליו כל הזמן. אין את האווירה הזאת עדיין בארץ. וכדי שאנחנו נבוא ונתפתח, אני חושב שאנשים בדיוק כמוך, שמבינים את הספורט, שאוהבים את הספורט, ויכולים להביא את השינוי הזה, צריכים לבוא ולדבר, ולא נותנים לכם לדבר תכלס, בשביל לבוא ולהשפיע לגבי משהו. לדעתי איפה, אני לא יודע. אין תרבות ספורט, עוד פעם, אתה חוזר על אותם דברים, אין מה לעשות, אין תרבות ספורט. כי זה מבאס, זה מבאס אותי. כי אנחנו מדינה, אל תשכח שאנחנו מדינה שסובבת אויבים, כל המשאבים שלנו הולכים על ביטחון. בגלל זה גם זה אחת הבעיות בארץ. אם היה לנו את כל המסביב, היינו אחת המדינות הכי מפותחות בעולם, שתדע לך. אבל זה לא רק עניין כסף, תקשיב, אני לא עכשיו לוקח... הכל כסף. ברור. זה כל עניין של כסף. צריך מתקנים ברמה גבוהה. נכון, מסכים איתך. עכשיו, העניין הוא כזה שגם מבחינת הקטע הזה שאני אומר לך, גיא, בוא איתי עכשיו להתאמן באיזשהו ענף ספורט, רוב הסיכויים תגיד לי לא, כי עדיף לי עכשיו להיות בתכנות ודברים כאלה, ופחות לבוא ולהעמיק בדברים אחרים. וגם בין היתר, אם להגיד את האמת, יש ענפי ספורט שבכלל כמעט ולא קיימים בארץ, והם עילאיים וגדולים וטובים לגמרי. BJJ, דברים כאלה, זה באמת כמו שחמט פיזי, אתה מבין? וזה מבאס, כי אני לדוגמה, הייתי רוצה כשאני הייתי קטן, לבוא ולפעול אולי באיזושהי תרבות שמישהו וואלה ישגיח עליי ויהיה לידי ודברים כאלה, אבל יש מצב שזה כסף גם. אני לא מצפה שזה יהיה כמו בברית המועצות שהיו נותנים לך בגדים ולבוש ודברים שהכינו אותך באמת לעבודה טובה. נגיד סתם לאבא שלי כשהוא היה באגרוף, הוא היה בין הטובים באמת, הוא עוד שנייה הצטרף לנבחרת של ברית המועצות לפני שהוא פרש, היו נותנים להם כלים בחינם, באמת, כפפות, קאפה, כל הדברים האלה שבאמת הפכו אותם. עכשיו אני לא משווה את זה ישראל, זה לא רחוק מאוד להיות משם, אבל אני מעוניין לדעת איך אנחנו יכולים להשפיע, אם אפשר להשפיע אתה חושב, ומאיפה זה מגיע, תכלס, לדעתך. אני אמרתי לך מה דעתי, זה הרבה הרבה עניין כספי, אני מצטער שאני אומר זה ואני אחזור על זה, אנשים מעדיפים, קודם כל יש הרבה קיצורי דרך בארץ. נכון. אין אצלם את הדרך הארוכה, הכל מנסים לקצר, והכל אנחנו מדינה של קומבינות, וקומבינות משיגים דברים, הכל נשיג, אוקיי, נשיג את זה בקומבינה. איזה, אני רואה, אני אומר לך, יש לי, אמרתי לך, חבר שעובד במס אשדוד, הוא עוזר מאמן שם. הוא אומר לי, הבן של הבעלים הוא סוכן שחקנים ודוחף להם שחקנים שלא קשורים לענף. אתה מבין, הכל זה ביזנס, הספורט נהיה שולי. התחרותי נהיה שולי, זה שהולך לאשדוד השנה, בסדר, זה... כי היה לי גם מאוד חלשה, קודם כל בוא נתחיל מזה, היה לי גם מאוד חלשה. שערים שם, אין כמעט שערים בכל מחזור, מה זה שתראה את זה? לא יודע, זה לא... אין כדורגל, אין, יש בלגן אחד במגרש וגול, בלגן, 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 גול. אתה מבין? אין סדר, אין לנו... גם האימונים, בוא אני אסביר לך מה זה אימון של אירופה, לעומת אימון של בארץ. בארץ אתה מגיע, אימון נגיד ב-10 בבוקר, אתה מגיע ב-9, מתארגן, מחליף בגדים, שיחה קצרה, סיכום, ונכנסים לאימון. אימון של שעה וחצי, שעתיים, מתקלחים, הולכים הביתה. תקשיב, מתקלחים, הולכים הביתה. אתה רוצה להסביר לך מה זה אימון של חול? מגיעים בבוקר. אוקיי, מגיעים כמה בבוקר, זה בוקר? כולם נפגשים. כמה בוקר, זה? נגיד, ניתן לך, 9-10, לא
משנה. כמו מגיעים, בישראל. מחליפים גדים, למגשי אימון, שנייה, אין בעיה, שעה מתחילה אותו דבר. ארוחת בוקר. שמים ארוחת בוקר, עוברים טיפולים, מסאז'ים, טיפולי קרח, כל מה שמי שיש לו בעיות רפואיות, מטפלים בו. תחשוב שזה עוד שעה וחצי. סיימו, מתארגנים לאימון הטקטי או התדריך. אחרי התדריך יוצאים החוצה למגרש, אימון של שעתיים. מסיימים, מתקלחים, מתארגנים, ארוחת צהריים. תקשיב, זה יום עבודה. באירופה זה יום עבודה. אנשים צוחקים, מה, שחקן בא לשעתיים וחצי, הולך הביתה ומרוויח 50-60 אלף שקל בחודש בארץ. שם לא. הם באים מהבוקר עד הצהריים ערב, נגיד הם באים בתשע, הולכים באיזה 5-6 בערב, מגיעים, נכנסים הביתה. אחרי שכל היום הם התעסקו בכדורגל. שתבין כמה שעות מקדישים במועדון לשחקן. יוסי בניון תיאר את זה הכי טוב, הוא היה כתבה איתו בליברפול שהוא היה, והוא תיאר את המתקנים. תקשיב, הוא אומר שרשום לו בחדר אוכל, יש לו צלחת, כתוב עליה יוסי בניון, מה הוא צריך לאכול. באמת, התזונה שמתאימה לגוף שלו, מה חסר לו. בארץ תאכל, איזה, הם הולכים, אחרי האימון הם הולכים לשווארמה של דוד חסון. באמת, זה מה שהם הולכים באמת, הם הולכים אחר כך לשווארמה של חבר שלהם שהוא מהקבוצה. זה המצב בארץ. אנחנו, אין לנו תרבות ספורט, לא דואגים לגוף של עצמם, בגלל זה שחקנים גם נפצעים המון, הם לא מצליחים, אתה רואה גם, אני ראיתי, הייתי במשחק ישראל נגד דנמרק, אתה מבין איזה, איך הם נראים? זה היה מביך. אתה רואה אותם שחקנים, מתקעים בשחקנים שלהם, והם כאילו, הם נופלים, אני אדח להסביר את זה, זה היה כמו משחק בוגרים נגד משחק נוער. הגול השני בכלל היה מביך. כן. לדידך הזה שהביא את הגול השני, חמיד, הלוואי וכולם היו נראים כמוהו, אבל לא משנה, הוא נראה מדהים. כמי, כמו מי בדיוק? אל חמיד, אל חמיד. אה, הוא טמבל. הוא טמבל, הוא לא שחקן חכם, אין מה לעשות. הוא לא שחקן חכם, הוא טכני ולא חכם. אבל בגלל זה הוא נמצא בישראל, זה בסדר, זה המקום שלו. הוא לא היה במקום אחר. איזה עצוב. זה שהוא שחק באירופה. זה עצוב, זה כואב, זה מה יש. אבל עכשיו תתחילו להפנים שזה מה יש, לא תתאכזבו. אני מתאכזב, הייתי בתור ילד, הייתי כל פעם מתאכזב. למה אנחנו לא עולים לטורניר גדול? אבל מה יש להתאכזב? כמה אפשר להתאכזב? רבק, אני בן 42, 30 שנה אני מתאכזב. אני יודע גם משחקים, הייתי בא למשחקים בבית, צובע את הפנים בכחול לבן, לבד, אני בבית ומעודד, כמו מפגר. והייתי אבל נהנה מזה. היום אתה בא בציפייה כמה נפסיד. זה לא נעים, זה לא כיף. אנחנו לא קשורים לענף בכדורגל. זה לא נכון לכל הספורט, תשכח מזה. כדורסל ממש לא, אנחנו נמצאים חזק בענף, ג'ודו. התעמלות קרקע גם אני חושב, אתלטיקה בסדר גמור, דווקא הוא מתחיל להתפתח, אבל בכדורגל שזה הספורט הכי פופולרי בעולם, אנחנו לא שם. אנחנו לא שם, ובואו נשחרר, ותפסיקו לצפות, ואני אומר את זה להרבה חברים, תפסיקו לצפות, ככה גם לא תתאכזבו, אין מה להתאכזב. זה גם גישה לחיים, תכלס זה באמת גישה לחיים. מה אמרת נועם? היא אומרת, אנחנו בטכנולוגיה בסי. זה כל הקטע, אני מאוד שונא את זה, אתה מבין? כי ספורט בונה לך אישיות, ספורט בונה לך עמדתיות, ספורט בונה לך את מי שאתה, ופתאום בא ואתה אומר לי עכשיו, ובצדק, אתה צודק, אני לא בא ומתקיף אותך, שהטכנולוגיה שלנו בשיאה. אז מה זה שווה אם אני שוכח את מי שאני ואת מה שאני ואת הערכית שלי? ביסודות, אין לנו את היסודות, בדיוק. היסודות אצלנו בארץ הן ברמה מאוד נמוכה, וזה גם קשור למאמנים, גם קשור לאוכלוסייה, אני מצטער, אני לא רוצה לקטלג פה שום דבר, אבל האוכלוסייה של הכדורגל היא שונה מהאוכלוסייה של שאר הענפים. לצערי הרב, אני רואה גם הרבה כדורגלנים נושרים מבית ספר, כדורסלנים כבר מגיעים לגיל 22 עם תואר ראשון, אתה מבין, כדורסלן מרוויח סכומים מפחידים, והוא עדיין עם תואר ראשון, הוא מצליח להוציא תואר. למה? כי אכפת להם, אכפת להם מההשכלה, כי זה, יודע שבארצות הברית יש את הסרט היום שאתם חייבים להיות בנטפליקס. הסיכוי האחרון, משהו כזה, סדרה תעודה, תעודית, על קבוצה מתיכון, שזה היה בדיוק, הפרק האחרון הסתיים בקורונה, לצערי הרב, כי הייתי מת לראות מה הסוף, ואין סוף בגלל הקורונה, מדהים, כאילו, סדרה שחובה לראות איך הם עוברים תהליך, וזה ילדים שהם או מגיעים לפשע או מצליחים בתחום הספורט, ו... אין, הנה, כן, זה הם, יאללה, אני מתרגש, מה זה סדרה שאתה... אמרתי, אני אראה פרק, וזה שש פרקים או שבע פרקים של כל פרק שעה, ראיתי את כל הסדרה בלופ. לא עצרתי, אי אפשר לעצור. אתה מתחבר אני מת לפגוש אותם. מת לפגוש אותם, ממש לדבר איתם, לראות מה הם... וניסיתי לכתוב באינטרנט עליהם, הם לא כל כך... הם הצליחו להשיג מה שהם רצו. לא יודע מה איך זה עובד בארצות הברית, אתה צריך לקבל מלגה. השגת מלגה, הצלחת.
כי הם עניים, הם מציגים למצב שאין להם מה לאכול, ותבינו, אצלם החינוך הלימודי, הציונים זה מעל ומעבר, אתם יודעים שקובי בריינט, אתם יודעים מה זה ACT? ACT זה בחינה מסוימת שהם עושים, כן. זה הפסיכומטרי שלהם. נכון. אז קובי בריינט, זיכרונו לברכה, היה לו את ה-ACT בין הגבוהים בארצות הברית. שתבינו, זה שחקנים עם סופר אינטליגנטים, זה לא... אני מנסה לחשוב, מאור בוזגלוים למיניהם. זה לא אנשים כאלו שבאים ומעניין אותם בחורות ולצבוע את השיער, הם באים לעשות קריירה ברמה גבוהה, והם באים, הם באים לתת משהו מעצמם לעולם, וקובי בריינט השאיר מורשת מטורפת, זה, אתם, דש, באותו יום שהוא נהרג, ואני לא מחסידיו, אני לא מחסידיו כי אני לא אוהב את המשחק שלו, הוא היה מאוד אגואיסט, אבל הוא, גדלתי איתו, אשכרה גדלתי איתו, והוא הרפליקה של מייקל ג'ורדן, דרך אגב. נכון, לגמרי. אליקס, לא, תיתן לו יותר מחמאות, תיתן לו יותר מחמאות. לא, לא, שלא תבין. זה היה, הוא היה מטורף, אבל להגיד רפליקה של מייקל ג'ורדן זה כבר מטורף, אבל גם הוא העריץ אותו, הוא חיכה אותו. נכון. גם אני חיכיתי את ג'ורדן, הייתי זורק עונשין עם לשון בחוץ, והוא מפגר, זה היה ככה מוציא את הלשון, אבל הוא נגע בי, קובי בריינט נגע בי, ואותו יום בכיתי. אני אבוא ואגיד שאני עשיתי עבודה באנגלית שנה שעברה באותו זמן, ותוך כדי כזה, סתם, פשוט חבר שלי שולח לי הודעה, אתה מכיר אותו, מייקל מיודבט, בא שולח לי הודעה, מדבר איתי, ואומר לי קובי מת, ואני עכשיו אומר לו מי קובי, קובי מי, ופתאום אני אומר כזה, לא, אין מצב. זה בערב. ויש לי שיחות, יש לי שיחות באמת צילומיות של הדבר הזה, ואני לא הצלחתי לישון, כי אני לפני זה הייתי רואה רעיונות שהוא היה עושה, ו... גם בין היתר הייתי רואה את המשחק שלו, כי הייתי אוהב את הספורט. התחלתי לאהוב את הספורט רק לפני שנתיים, אבל אני מאז ממש חקרתי אותו. ממש, מג'ורג' מייקל ועד הימים של עכשיו. פול אריזי. ג'ורג' מייקל? כן, ג'ורג' מייקל. ג'ורג' מייקל הוא זמר. לא, לא, דקה, דקה, דקה. לא, לא, לא. לא, ג'ורג' מייקל הוא שחקן... לא, ג'ורג' מייקל הוא שחקן כדורסל, הוא היה מיתולוגי, הוא... בין הראשון... מייקל ג'ורדן! הנה, ג'ורג' מייקל. הוא היה... הוא היה... מייקל! שמעתי מייקל, ג'ורג' מייקל, זה זמר. ג'ורג' מייקל זה זמר, נכון, אוקיי. לא, ג'ורג' מייקל, הוא היה בעצם בין המיתולוגים בכדורסל העולמי... לא שמעתי את השם אפילו. אתה יודע שבגללו הוציאו את החוק של הקולטנט, בגלל ש... בתקופה הזאת, אתה אמרת עכשיו, אבולוציה, התפתחות של הכדורסל, התוצאות היו פסיכיות מבחינת הסקור, הוא היה נמוך ממש, פתאום הוא כל שנייה בא והיה רוצה, הוא היה ענק באותה תקופה. אז הוא היה בין המיתולוגים, היה את פול אריזין, בכללי, דולף שמפס, שחקנים באמת מיתולוגיים גדולים שעשו את הכדורסל. לא ניכנס לזה. אתה יודע בגלל עוד איזה שחקן הוציאו חוקים שונים בכדורסל? גם שקיל הוציאו עליו חוקים. בדיוק, באתי להגיד, שקיל עונה. כן, שינו את המשחק בגללו. בסדר, זה היה מפלשת כדורסל. זה... תודה בראש גם. אחלה שקיל. אחלה שקיל. שקיל, בטח. מתן שואו. נכון. מה קשה לי היום ב-NBA, דרך אגב, אם כבר הסכינון בשואו, היום כל שחקן שקולה הסל עושה לך את זה, את זה, את זה. פעם לא היה את זה, כן, את זה, זה הכי הרבה, טק, טק, לראש, טק. כן, אני אשכרה מבין. פעם לא היה, היה את מטומבו היה עושה ככה, לא? וואי, זה היה מדהים. היה ג'ורדן שעשה ככה משהו, אבל הם לא עשו את זה בשביל, כן, היה לו את הלא הזה, אבל זה לא היה מניירות, גם שקיל היה עושה ריקוד כזה משוגע, או דורך על שחקן, עולה עליו. היה קטע גם ראיתי היום, במקרה שהלכו לי אלן אייברסון, שהוא קלה מעל שחקן, ודרך עליו, תהילו, כן, לו, אז אתה רואה, אבל עדיין לא היה מניירות, לא היה מניירות, היום כל הזה זה מניירות, זה פוזה, זה טאק, זה טאק, זה, די, תעלו, תשחקו כדורסל, תשחקו כדורסל, נקודה, הם מתעסקים בתפל היום, בתפל היום, וזה עוד משהו שקצת מפריע לי, והייתי חייב להגיד את זה פשוט. עכשיו שאלה לי אליך, בתור מישהו ש... מפעיל אותנו בחינוך הגופני, אנשים בתיכון, לכאורה, בסדר? לא לכאורה, תיכון. עכשיו, אתה, כשאתה ניגש לשיעור, איך אתה מכין אותו? האם יש לך קריטריונים מהצד שאומרים לך כזה, אוקיי, גיא, עכשיו אתה צריך לבוא ולעשות ככה? בטח, בטח, יש לנו תוכנית עבודה, אנחנו צריכים... שמע, אני משתדל לשלב בין התוכנית עבודה לבין ה... אני מסתכל על הכיתה גם, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה, יש תוכנית היום כיפות בטן, לא. אני רוצה גם שבסוף השיעור, אני מחלק את השיעור שלי לכזה דבר.
חימום, חלק עיקרי, מה שאני רוצה להעביר, ואז בסוף אני חייב משחק. אני לא יכול לסיים שיעור שאין לנו משחק. ולפעמים בא לי גם לעשות כל השיעור משחק, ולפעמים בא לי כל השיעור לעשות כושר גופני. אני לא אוהב משהו קבוע מראש, גם עוד פעם, אני צריך לקרוא את הכיתה. אם אני רואה כיתה באו בקטע טוב, אתם כיתה שתמיד באתם בקטע טוב. כמעט תמיד לא היה לי איתכם בעיות, היה קל לעבוד איתכם, אבל לא כל הכיתות כמוכם, אתם יודעים את זה. יש כיתות שאתה צריך לדחוף אותם, כל הזמן לדחוף אותם לפעילות, זה מאוד קשה, מאוד קשה, זה מוציא ממך כוחות שאתה לא אמור להוציא אותם בכלל, אתה אמור להעביר שיעור. אני אמרתי לכם, באתי מעולם האימון, אימון אתה לא צריך לדחוף, מי שלא בא, לא בא, מי שבא, הוא בא להתאמן, אין פה משחקים. אבל יאמר לזכות הבית ספר, לזכות אורה גם, אני רוצה לתת קרדיט פה לאורה גם המנהלת, היא תמיד נתנה לנו לעבוד, היא אף פעם לא התערבה, אף אחד לא התערב לי, כל הזמן, וזה מה שגרם לי לבוא אפילו, היה שיעורים שבאתי שלא הייתי צריך ללמד, אתם צריכים להבין את זה, באתי בימים שלא הייתי צריך לבוא, במיוחד בתקופת הקורונה, הייתי מדבר עם אורה או מדבר עם הרכזת, תקראו לי אם מישהו צריך שיעור ספורט, אני בא, לא משנה אפילו שזה, הייתי חייב להעביר שיעורים, אני ממש התחברתי לבית ספר הזה, ממש התחברתי, ואני מקווה, כן, מה, אני כל, הייתי בארבעה בתי ספר שונים וברחתי, ברחתי, משה ונועם, לא נהניתי, לא נהניתי, הרגשתי שאני בייביסיטר. ברגע שאתה מרגיש בייביסיטר, אין לך סיפוק, אתה עוזב. ותבינו, אני באתי לבית ספר, אני חייב לדבר איתם פה על כסף, באתי לבית ספר, כשהרווחתי טוב, ועזבתי עבודה ממש טובה בשביל לבוא לבית ספר הזה. ואני אשלם עם זה, ולא אכפת לי מזה שאני מרוויח פחות, אבל אני הולך לעבודה, יש לי חבר כל הזמן אומר לי, גיא, אני מקנה בך, אתה כל הזמן הולך לעבודה בכיף. אמרתי לו, כן, אני נהנה לבוא לבית ספר, נהנה להתלבש ולבוא לבית ספר, ממש ככה. בדיוק, הייתה לי איזה שיחה עם איזה חבר על זה, אני הרי רוצה בעתיד גם, אני אמרתי לו, תשמע, אני יודע, אני במגמת מדע המחשב וזה, וואלה, אני עוד שש שנים, אני לא רואה את עצמי מתעסק שש שנים בתכנות, אני לא רואה את עצמי כותב תוכניות כל היום, אני לא רואה את עצמי את זה, אבל מה שכן, אני רואה את עצמי עוסק במתמטיקה עוד שש שנים, כי אני ממש ממש אוהב את התחום הזה, מתמטיקה בלבד, אבל הוא אומר לי, תשמע, יש הרבה יותר כסף במדעי המחשב, אני אמרתי לו, תשמע, אני יודע איך להתברג, אני יודע איך להתברג, אבל אני אוהב לא יותר לעשות משהו X, אז למה אני אעשה משהו Y? אתה, גם לדעתי, אני לא יודע, אני בן אדם דתי, עוד פעם אני אחזור על זה, וזה מאוד חשוב מה שאני אומר לך עכשיו מבחינתי, אני מאמין שקודם כל הפרנסה מעט השם, אוקיי, עזוב את זה, אתה יודע מה נעזוב את זה, אבל אם אתם לא תעשו משהו שאתם אוהבים, היה לי חבר, הנה עכשיו דיברתי עם חבר, הוא עזב עבודה של 30-40 אלף שקל בחודש, עזב אותה ולא רוצה להסתכל עליה יותר, והוא לא מוצא את עצמו כבר 5 שנים, והוא לא רוצה, ועוד פעם הציעו לחזור לעבודה, והוא לא רוצה. הוא היה בדיכאון יומיומי. 30-40 אלף שקל להרוויח בחודש, ולהגיד אני בדיכאון, זה קצת מוזר, אבל הוא לא מוצא את עצמו. עכשיו הוא רוצה לתחום המשחק. הוא מאוד מוכשר, מאוד מצחיק, אבל הוא סנה, הוא עבד בתכנות. הוא השתגע, היה לו חול קיבל חינם. הוא היה מטייל בעולם, וזה עדיין, הוא סבל ברמה היומיומית. שתבינו, שאתה קם בבוקר ואתה עושה משהו שאתה לא אוהב, קודם כל, אתה לא ממצא את הפוטנציאל שלך. ככה אני חושב, זה לא... כמה שתרוויח טוב. הפוטנציאל שלך נתקע, ומה הכסף ייתן לך אם אתה סובל בחיים? כסף לא מביא אושר. כסף לא מביא אושר, תשכחו מזה, אבל כן חשוב לחיות טוב, כן חשוב לעסוק במקצוע שמכניס יפה, אבל אם על הדרך תעשו את שני הדברים, וואלה, הרווחתם, מה אני אגיד לכם? הלוואי ותמציאו את ה... אני אוהב את הפיתוח גוף, אני אוהב גם את המתמטיקה, כי... אתה יכול לשלב, אני אגיד לך מה אחותי עושה? אני אביא לך דוגמה, אחותי עובד במשרד הפנים? נו. והיא מאמנת כושר אחר הצהריים. זה הבייבי שלה. היא 3 ימים מתאמנת, 3 ימים מאמנת, היא גם לא עשתה את זה שבועי. היא לא עשתה את זה כל יום באים אליה להתאמן, מה פתאום? היא רוצה להתאמן, היא רוצה לאמן, והיא רוצה להכניס כסף בעבודה שלה. היא עובדת במשרד הפנים, מנהלת שם, סוג של אחראית שם על משהו, וזה הכיף שלה בחיים, כן משה? עכשיו בכללי, מספר שתי שאלות לגבי זה, אתה באת ואמרת שאנחנו גם מדברים על זה בפודקאסט תוך כדי גם, על חשיבה שמחוץ לקופסה בקטנה, לפי בני נוער וגם בכללי, איך זה לחיות את החיים עצמם, איך אנחנו יכולים לבוא בגישה של וואלה,
הפסקתי משהו בחיים האלה. ובין היתר, שאלה לי אליך, עכשיו בתור בן אדם שכבר 42 שנים כבר על הכדור הזה, איזה הצעה היית נותן עכשיו לנער או בכללי לבן אדם מסוים, לגבי למצוא את מה שהוא אוהב, או איך למצוא את זה? כי אני נגיד הייתי תמיד אומר, שכל עוד אתה בן נוער, זכית. אתה יכול עכשיו לבוא ולהיכנס לכל תנועת נוער שאתה רוצה, לכל חוג, תנסה לחפש את עצמך, תמצא. זה נגיד הצעה שאני הייתי נותן. מה אתה היית מביא אבל? קודם כל אמרתי לך, קודם כל אם אתה עושה מה שאתה אוהב, אבל אתה נותן לו 200%, לא, אפילו לא 100%, אתה תצליח בו. יש פילוסוף, אני קראתי על מישהו, אם, לא יודע אם שמעתם עליו, גרדנר, פילוסוף, שאומר שאין בן אדם טיפש בעולם. מה הכוונה? הוא דבר כזה שנקרא אינטליגנציות מרובות. שמעתם על המושג הזה? אינטליגנציות מרובות זה גם מרובות. גם אם לא שמענו, בוא תציג את זה לתופים. כן, תציג את זה, בדיוק. אוקיי, אינטליגנציות מרובות, מה הכוונה? וזה משהו שאני מתחבר אליו ברמה, במיוחד שעוד פעם אני אומר, אני בן אדם דתי, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא לא ייצור בן אדם שהוא טיפש. מה הכוונה? רוברט גרדנר, יפה. זהו, אני לא יודע אם זה רוברט, אני יודע שהוא פילוסוף בשם גרדנר, הוא אומר דבר כזה, אינטליגנציות מרובות, מה זה אומר? שאין בן אדם טיפש. מה זה אומר? שאם כל אחד ינתף את עצמו לפי משהו טוב בו, הוא יצליח. עכשיו מסי, הוא טוב בכדורגל, אם הוא היה הולך לתחום ההייטק, הוא היה נכשל. הוא גאון לתחום, התחום שלו, שזה כדורגל, הוא לא בהכרח, הוא גאון מתמטיקה, תן לו 2 + 2, ירשום לך 8. אתה מבין מה אני אומר? כל אחד צריך להתעסק במה שהוא טוב בו, וכל אחד יש לו כישרון חבוי, הוא רק צריך למצוא אותו. ברגע שמצאת אותו, תתעסק רק בו. רק בו. אל תחפש לי הרפתקאות. ומה מעצבן אותי? למה אני אומר את זה? אני רואה את הגיסים שלי, לדוגמה, כל הם מדברים איתי על, עכשיו על הבורסה, על לעשות כסף, ולעשות כסף, וללכת לפה. איזה משעמם, איזה משעמם, זה מה שאתה רוצה לעשות בחיים. אופלי, תעשה את זה. אבל כל היום אני שומע השיח סביבי, הוא כסף, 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 וזה, אני מוצא את עצמי לא מתחבר לאנשים מסוימים כבר. זה בדיוק מה שאיך קוראים לו אמר, אילי ברזילאי, ערכנו לפני כמה זמן מתאגרף שהוא לא מתאגרף, הוא בזירת ה-MMA, הוא בביג'י. כן, שלחת לי, מה ששלחת לי. כן. כן. אז הוא אמר את אותו דבר בסוף הפודקאסט, שאלנו אותו כאילו מה הציטוט שאתה הולך לפיו, או אומר, אז הוא אמר, לכל בן אדם יש כישרון מסוים, העיקר צריך למצוא אותו. נכון, אני יבוא וגם יחדד את השאלה, כי נגיד סתם, אני אתן אותי בדוגמה, בסדר? אני עכשיו נער בן 17, עוד שנה וחצי מסיים תיכון, אני יודע שיש לי שתי יכולות בדוגמה, אני יודע שאני יכול להציג את עצמי בפני אנשים בצורה מאוד כלילה ופשוטה, בלי כל כך לרוב ולעשות איזושהי הכנה מוקדמת, וגם בין היתר, כל הקטע של הספורט ודברים, כן, אני אוהב את זה. אז איך בדוגמה אתה אומר לי עכשיו לבוא ולמצוא את הדרך שלי, נגיד בתחום הצבאי? יש לך זמן, חביבי, אתה בן 17, אמרת, המשפט הראשון שלך הוא המשפט הכי חשוב, אתה רק בן 17 לעזאזל. תבחן את החיים שלך, תגדל, תתפתח. אחרי הצבא רק מחליטים מה עושים. תן לחיים להוביל אותך, אתה תמצא בסוף את הפט שלך, את הדרך שלך. שאל את יודה מסטאר וורס, ויגיד לך מה עושים. לא, באמת, סבלנות, אל תמהר, אל תמצא את הדרך שלך, ואני רואה כבר יש לך יכולת ורבלית, שזה מאוד חשוב, לדבר, לסגנון שאלות, ויש לך יכולות, אבל אל תתפזר, זה מה שאני רוצה להגיד לך, תנסו לא להתפזר, אל תיקח יכולת אחת ותפרק אותה למלב גורמים, תפתח על אחד, תתמקד, אבל יש לך זמן, אל תתמקד מעכשיו, מעכשיו יש לך זמן רק לפתח כל מיני יכולות, ובסוף לאט לאט אתה תמצא את האחד שלך, אבל חכה, אתה ילד. אל תמהרו להשיג דברים שהם לא ברי השגה בכלל. באמת, סבלנות. הכל דברים טובים באים למי שמחכה. אם אתה מכיר את המשפט הזה. דברים טובים באים למי שמחכה. סבלנות, חיפזון הוא מהשטן, לא סתם אומרים את זה. אל תמהרו לעשות דברים, בסוף אתה תמצא את הדרך שלך, כי אתה רק בן 17. בגיל שלך, אתה יודע מה חשבתי? מה אני אלבש מחר? לאימון, איזה אימון? מה, יש לי אימון כדורסל, הייתי בנוער? מה אני אעשה? כאילו, לא חשבתי כל כך רחוק. אל תחשבו כל כך רחוק, לדעתי. לדעתי השילוב הכי טוב זה שילוב שלהם. כאילו, הדבר הכי טוב זה שילוב שלהם. גם להסתכל טיפה על העתיד, וגם, כאילו, גם אני... טיפה, יפה אמרת. להסתכל טיפה על העתיד, כי העתיד... לא, לא יותר מדי. כן, למה? אני בכלל זה כמו עם בחורה. עכשיו אתה הכרת מישהי. אתה יודע שבעוד 10 שנים, ואתה אוהב אותה מאוד,
אתה יודע שעוד 10 שנים יכול להיות שזה בן אדם שממש ישעמם אותך, ואתה לא תתחבר אליו, 10 שנים יעבור. ואתה תגיד, מה לעזאזל אני עושה איתה, אני לא מחובר אליה. כי לפני 10 שנים כן היית מחובר, איך יכול להיות? כי 10 שנים אתה הופך להיות בן אדם אחר לגמרי. אותה אישיות, אבל התכנים שלך בראש משתנים כל הזמן. בצבא יכול להיות שתגלה את העתיד שלך גם. בצבא יכול להיות שתמצא איזה תחום שם, שתגיד, וואלה, אני רוצה לחתום קבע. זה מה שאני רוצה לעשות. אתה רוצה לעזור לילדים, אתה רוצה לעזור למבוגרים, אתה רוצה להיות איש מחשבים, אתה רוצה להיות בטייס, אתה רוצה להיות מפקד רמטכ"ל, אתה רוצה להיות ראש ממשלה, להחליף את ביבי, אינשאללה. סתם, אני לא אומר, אין לי בעיה, אני לא אגיד לכם מה בחרתי, אבל אני מתבייש במדינה כרגע. זה מה שאני יכול להגיד. אין מה לעשות, אני מתבייש במדינה, ואני לא מאשים לא את ביבי, לא את בנט, לא את לפיד, אני מאשים אותנו, האזרחים. אני לגמרי מסכים איתך לגמרי. הם לא אשמים, הם יש להם אינטרס, ואנחנו כמו איזה, לא משנה, עזוב, פשוט בושה, כספי ציבור הולכים ככה סתם. אז מה שאני בא להגיד, תמצא את הדרך שלך לאט לאט, סבלנות, עזוב, התחלתם מהר, אני אומר לך, למהר זה פוגע בנו. אתה יודע, אבל ראיתי רגע יופי מאוד, אני עברתי ליד הקלפיות, וראיתי רגע יופי מסוים, שאולי נותן לי תקווה שולית, לא יודע, אבל... ראיתי שסניקים, ראיתי אנשים מתקווה, ליברמן וישראל ביתנו. יושבים ביחד? יושבים ביחד. עכשיו... אני אסביר לך למה? זה כבר אדישות נהיה. זלזול אפילו כבר בבחירות. הם כבר התחילו לדבר אחד עם השני, אמרו, אני מסכים איתך, אנחנו טועים, אנחנו מפגרים, אנחנו, מה אכפת לי עכשיו, העיקר שיהיה ממשלה. בדיוק. העיקר שיהיה ממשלה. ועדיין זה לא הצליח. וזה מאוד מעניין, מאוד מעניין למה, אבל אני אבוא ואשאל שאלה מסוימת בכללי שמאוד עדיין יושבת עליי, איך זה להיות מורה לספורט לנערים בגיל המתבגר? כאילו אנחנו מתבגרים הרי, איך בשבילך זה להיות מורה לספורט? אני עבדתי בבית ספר יסודי, ואני יכול להגיד לך שאני לא מתחבר לבית ספר יסודי, כי אשתי גם מורה לספורט, אתם יודעים את זה? לא. אז היא עובדת עם ילדים קטנים, אז הכרתי אותה בתואר. כאילו לא הכרתי אותה דרך התחום שלנו, היא למשל לא מתחברת לתיכון, היא לא מתחברת לגיל הזה, ואני הפוך, לא מתחבר לקטנים, אז איך זה לעבוד עם זה, אני רק עם זה אני רואה את עצמי עובד, אני לא רואה את עצמי עובד בבית ספר יסודי, כי קשה לי לעבוד עם קטנים בקטע של הספורט, זה לא, אין ספק שהם יותר נלווים ממכם, זה ילדים, הם מתלהבים כל הזמן, אבל קשה לי אם הוא הסתכל עליי, הוא נגע בי, הוא הרביץ לי, הוא משך לי, זה קשה. אתה מתעסק בדברים שלא קשורים, אצלכם אין את זה, אבל מה יותר קשה להניע אתכם? אבל אני לא יכול לעשות פודקאסט עם ילד בכיתה ו', כמו שאתם יודעים. אז זהו, אז אני איתכם, אני לא מסתכל עליכם כילדים. זה מה שאני נהנה, בגלל זה אני נהנה מהתחום שלי בגיל הזה. אני מסתכל עליכם כאנשים צעירים, שמגלים את העתיד שלהם, ואיך אומרים, מכל מלמדה השכלתי, וכל ידע שאתם צוברים זה ברכה כרגע, אבל גם אני יכול לדבר איתכם על הכל, על הכל, וזה כיף, אני נהנה להיות שם, אמרתי לכם, נהנה לעבוד עם הגיל הזה, וכן, זה... ואתם באמת בית ספר איכותי, ואתם ספציפית הכיתה הזאת, אתם יודעים שאתם הכיתה אהובה עליי בבית ספר, לא צריך לחדש, כל המורים יודעים את זה, וראיתם בשיפוט, בכדורגל, תפסיק לשרוק לטובתם, אנחנו יודעים שאתם, אין מה לעשות, קשה לי להסתיר את זה. אבל זה יצא חיבור, זה לא בהכרח, זה פשוט יצא חיבור. אתם כיתה של 90% אוהבים ספורט, ואתם נעימים, ותמיד בישיבות פדגוגיות יודעים, הנה, עכשיו גיא ידבר על הכיתה, ואני מדבר ואני שופך, וכן, זכיתי להיות איתכם בגדול, אבל לפי השאלה, קצת סטיתי מהשאלה, אבל התשובה היא בגדול שכיף לי, ואני מתחבר רק לגיל הזה ספציפית, וזה מה שאני רוצה לעשות בחיים, זה מה שאני רואה את עצמי בחיים. תשמע, לדעתי בגיל שלנו אנחנו פשוט צריכים כמה שיותר ללמוד, לקרוא דברים, כדי להשכיל את עצמנו. לפתוח את הראש, אתם צריכים לפתוח את הראש. כן, ולחשוב יותר על הרבה תחומים. הרבה תחומים, כן, זה מה שאמרתי, הרבה תחומים, בסוף זה יצטמצם לכם, אתם קוראים לזה שיטת האלימינציה. כל פעם אתם מורידים משהו, מורידים משהו, מורידים משהו, בסוף אתם תגיעו אחרי הצבא, אז יהיה לכם 3 אופציות, זה לא קריטי. אני אחרי הצבא אמרתי, אני מדעי המחשב קל, אפילו לא ספורט, כמה שאהבתי ספורט. מזל, הרי אני יש לי תואר בלוגיסטיקה, אתם יודעים. עשיתי תואר בלוגיסטיקה. מה זה לוגיסטיקה? מחסן, מחסנות, אתה יודע, לנהל מחסן. עצם זה שאני אומר את זה בלי לפקוט.
היה לי משעמם, היה לי משעמם כל כך, ואז עשיתי הסבה לתחום החינוך גופני, אבא שלי יום שישי בערב זה היה ככה, הוא אומר לי, הוא ראה אותי עצוב, ממש עצוב, יושב בשולחן אוכל, ואומר, אמרתי לו, מה קרה? אמרתי לו, אבא, איך, אני לא ראיתי עצמי עובד עכשיו, מנהל מחסן, יושב ומתחיל עכשיו לרשום דברים. אמר לי, גיא, אני לא מבין אותך, מה אתה הכי אוהב? אמרתי לו, מה, אתה יודע מה אני הכי אוהב? ספורט, מה השאלה בכלל? למה שלא תלך להיות מורה לספורט? אבא, אין בזה כסף. אתה מבין מה המחשבה התפוקה שלי הייתה? אלי, אומר לי, אוקיי, אין בזה כסף, אבל למה שלא תעשה משהו שאתה אוהב? ולך תדע מה יהיה. אמרתי לו, באותו רגע קמתי עם השולחן, אמרתי לו, אולי, אני עושה זה יום ראשון, אני נרשם לגבעת וושינגטון. נרשמתי יום ראשון לומד לגבעת וושינגטון, והנה, אני איתכם, בפודקאסט. מדהים, מדהים, אני באמת... אז אני לא מצטער ולא כלום, ועוד פעם, פרנסה מאת השם, ואוקיי, הכסף זה לא משהו שאף פעם דיבר אליי, ואני קם בבוקר מחוייך, יש לי אישה מדהימה, יש לי ילדים מדהימים, מה אני צריך יותר מזה? ועבודה מדהימה. מה, לכולנו יש, חלומות, אבל צריך לעשות מה שאוהבים. לא, לכולנו יש חלומות, לא, אתה צריך להגיד, לכולנו יש חלומות, אבל לפעמים אנחנו עושים דברים שאנחנו לא אוהבים לעשות, וזה הבעיה. החלומות לא כולם מתגשמים, כמה מתגשמים? זה הבעיה, זה הבעיה. כמה מתגשמים חלומות? אני היום רק אני מקשין את החלום שלי, פעם לא... אני, החלום שלי זה היה להיות שחקן כדורסל, אני לא אשקר לכם. אני... באמת, זה היה חלום להיות מקצוען פרו, והייתי קרוב לזה מאוד, מכבי תל אביב רצו אותי בגיל קטן, ואני לא רציתי. נניח עכשיו, אני אומר לך, אחד החלומות שלי זה אאודי R8, הסיכוי שאני אגיע לזה, זה... גבוה מאוד, גבוה מאוד. נועם, אני מאמין בך, אם זה החלום שלך, זה חלום קטן. אני מצטער להגיד לך את זה. ועד אז, שתגיע לחלום הזה, יגיעו לך עוד 20 חוניות שאתה תרצה אחרות. אז עזוב אותך, קח את הטסלה למשל, עזוב אותך, רק טסלה. איזה R8, איזה R7, אני... אומרת, אני אסתכל על איזה עוד. החלומות הם בסופו של... בן כמה אתה, משה? בן כמה אתה, נועם? אני עוד לא 16.5. אוקיי, בגיל 18 אני מאמין שתעבור ב5-6 רכבים שונים. מה מה שאני אומר לך. אני, החלום שלי, הרכב החלום שלי זה בוגטי, סתם דוגמה. אצלי רכב החלומות שלי בכללי זה רולס רויס מזוהב, אבל לא עכשיו, עוד איזה 15 שנה. אני מעדיף נגיד עכשיו לבוא ולסבול מבחינת הנפש שלי ולחיות במועט, כי אני באתי גם... מועט? מה זה מועט בשבילך? אני חייב לדעת. תשמע, אני בכללי לא, אני אוהב לאכול, אבל אני לא אוכל הרבה. אני אוהב לבוא ולהתלבש, אבל אני לא לובש הרבה. יש לי בחירה מסוימת שאני בא ועושה, שאני מכניס לעצמי למוח, שאני צריך לחיות עכשיו במינון מסוים. אני לא רוצה להפגיז בכסף, זה לא העניין. יש לי מספיק כספים ואני חי באמת חיים מדהימים והכל יש לי. אבל אני לא אוהב את ההרגשה הזאת שיש לך יותר מדי. אני לא חושב שזה גם נכון. קוראים לזה חומר, זה להיות חומרי, וקנין. אז בדיוק, אני נגיד סתם בזמן של הקורונה, אנחנו תכף גם נסגור את זה ונלך לפינה שלנו, הקטע הוא שאני הרגשתי כל כך ריק כשהכל בא והלך, ואני רציתי לפנות לרוחניות שלי, ופתאום שם גיליתי את המדיטציה, גיליתי את השקט. יש לי טלפון פשוט. הכל טוב. גיליתי את השקט, גיליתי את הרוגע הזה שלא היה לי, ופתאום אני קם כל יום בבוקר, והמצב שלי הוא מאוד יציב עכשיו. זאת אומרת, אני לא קם עייף, אני קם עם חיליון עיניים לגבי מה שאני הולך לעשות היום. אני בא מורעל היום, וזה כיף, והרבה מאוד אנשים לא הגיעו למצב הרוחני הזה, ואני גם משהו שאני רוצה להגיד, זה שאנשים לא חייבים להאמין באלוהים, הם חייבים להאמין במשהו, ולהאמין במשהו רוחני מסוים שהוא מעליהם. עכשיו, אמונה באלוהים, אתה יכול לקרוא לו אללה, אתה יכול לקרוא לו, לא יודע, כל אחד זה אמונה שלו. להגיד שהיהדות היא לא צודקת, אני לא יודע. אני מנסה להאמין באלוהים, במה שאני מאמין. יש דברים שאני בוחר להאמין יותר, פחות, לא משנה. אני חושב, לא ניכנס לזה, נכון. אני חושב שאמונה רוחנית אמורה להיות לכולם, ואני לא בהכרח מבין את האנשים האלה שלכאורה לא מאמינים שיש... לא מאמין להם, לא מאמין להם. אין להם מטרות, הם אומרים, הם צריכים לעצמם מטרות. אבל אל תאמין להם, אין בן אדם שלא מאמין במשהו. לא מאמין לו, זה שאומר לך שהוא לא מאמין הוא מבולבל, אבל הוא כן מאמין, הוא לא יודע במה כרגע. הם מציבים לעצמם מטרות, לכאורה שהן לא אמיתיות, כאילו, זאת אומרת, היפותטיות שהם יכולים להגיע אליהם, אבל הם לא יכולים להאמין במשהו שהוא לא בהכרח קיים. אתה מבין? וזה הורג אותי, זה הורג אותי בתור בן אדם. כאילו, עד כמה אנחנו לא יכולים לבוא ולהתאמץ,
ופשוט לבוא ולנוח, לתת לנפש שלנו לנוח. וזה באמת סוגיה שהייתי יכול לדבר עליה חצי שעה, שעה, שעתיים, כל היום. אבל יש לנו פינה שאנחנו רוצים לזכור איתה, את הפודקאסט, כי באמת השיח עד עכשיו הוא מדהים. לא, אני כבר סיננתי פה איזה 6 טלפונים פה, לא נעים לי מהאנשים. אז יש לנו מין סוג של פינה כזאת שאנחנו באים ונותנים את הציטוט שלנו לפודקאסט עצמו, ונתחיל ממך גיא, אולי יש לך משפט שמניע אותך ודוחף אותך להיות יותר טוב, או כל מיני דברים כאלה, או מחשבה מסוימת. יש לי משפט שבשנים האחרונות מוביל אותי, אני אמרתי לכם, כל דבר שאני עושה, אני תמיד מסתכל על חצי כוס המלא, גם לא משנה מה יקחו אותי, לאן חור נידח, אני אקח אותו בכיף, באהבה, וככה אני לא סובל בחיים. פעם, לא פעם, וכל בתור, דגדלת, כל דבר מפריע לך. הכל, אני מנסה לנקות את הדברים שמפריעים לי, להשאיר דברים נקיים, ווואלה, אני נהנה מכל דבר שאני עושה היום. מכל דבר. עכשיו, נועם דיבר איתי שאני אבוא לפודקאסט, יאללה, בכיף. למה לא, פעם הייתי אומר לו, לא. לא, עזוב, אין לי כוח, למה, וזה. ישר כן. נכון, נועם, אמרתי לך ישר כן, בכיף, אני זורם. רק נמצא את הזמן ואני זורם, באמת. וגם שאני עושה את זה איתכם, אני עושה את זה בכיף. כל דבר שאני עושה, אני הולך לקנות חולצה לפסח, לחג, הלכתי בכיף. אתם מבינים מה אני אומר? כל דבר שאני עושה, אני עושה אותו בכיף. גם אם הוא דבר משעמם, משעמם. אבל אם אתה עושה אותו בכיף, אתה מעצים אותו. וברגע שאתה מעצים אותו, אתה נהנה ממנו. גם אם הוא דבר שטחי ובנאלי, ו-99% מהעולם חושב שזה דבר משעמם, לי זה גרם טוב, הכל טוב. אצלי זה אותו דבר, אצלי זה אותו דבר, אומרים לי נועם, באמת, אל תהיו שלילים, אני הייתי פעם שלילי יחסית, ואני הפסקתי להיות עם השלילי הזה, הכל חיובי, וזה בזכות אשתי, דרך אגב, היא לימדה אותי את השיטה הזאת, ואת הלחיות ככה, וזה גורם לי אושר עילאי, וזה כיף, והעולם שלנו טוב, מציע לנו כל כך הרבה אפשרויות, תהנו ממנו ותנצלו אותו עד הסוף. זה לא למה כן, זה למה לא. בדיוק, בדיוק. אני אבוא ואתן את המשפט שלי. כרגע יש פילוסוף שאני ממש אוהב, שקוראים מרקוס אוריליוס, באמת בימים של רומא העתיקה, ובקלי יש לו ספר מאוד מדהים, לכל מי שלא קרא קונו מדיטיישנס, של כתובות שהוא רושם, הוא היה, חוץ מפילוסוף, הוא היה שליט, האימפריה הרומית, הוא אמר, you have power over your mind, not outside events, realize that, you will find strength. עכשיו אני אתרגם את זה, הוא אומר שלכל אחד יש את הכוח של המחשבה שלו, לא כדברים חיצוניים, אין לך שליטה על זה שירד עכשיו גשם, אין לך שליטה לגבי זה שעכשיו לא יודע מה, מישהו יפגע במשפחה שלך, רוב הסיכויים אין לך שליטה על זה, אז במה שיש לך שליטה, תעניק בזה כוח, תהיה על זה ב-100%, תראה את הכוח שלך, כי לפחות בזה תראה את הכוח, יש דברים שאתה לא יכול לשלוט בהם, אז למה לך גם לדאוג לגביהם, אתה מבין? זה דברים ש... מאוד מובילים אותי, אותך. מובילים ולוקחים אותי כל... אבל תן לי דוגמה, תן לי דוגמה של היום יום. אז אם בדוגמה עכשיו אני... קרה לך. נגיד בית ספר, בסדר? עכשיו יש מורה מסוים שבא ונכנס בצורה לא טובה אליי, אני לא הולך להתעצבן עליו, אבל לא יודע מה הלך לו היום, אני לא יכול להשפיע על זה. אני מנסה להשפיע על מה שאני יכול לתת לו וזה התגובה שלי. אתה לא יכול לשלוט על דברים חיצוניים שבאים עליך, אתה יכול לשלוט על התוצאה שאתה מוציא, מהפה שלך, מהתוצאה שאתה מוציא מהרגשות שלך. יש הבדל מאוד דק בין להיות עצוב ללהיות שמח. ההבדל הזה הוא החיוך שלך. וזה מוכח מדעית גם שחיוך בעצם, אפילו אם הוא מזויף, אתה יכול לבוא ובאמת זה יהפוך אותך לשמח. תחזיק חיוך לחצי דקה, זה באמת יהפוך אותך ליותר שמח. זה באמת מוכחה. להיות בשמחה תמיד, הם אומרים איזה כל המשפט הזה מפורסם. נכון, וזה כל הכיף, שאתה בא ואתה יודע ששום דבר לא יכול לשבור אותך, החיים האלה לא יכולים לשבור אותך. אני נגיד סתם עברתי דברים בחיים שלי, למרות הגיל הצעיר שלי שבאמת בנו אותי למה שאני היום, אולי לא כמו אחרים, אני לא משווה את עצמי לאחרים, אני משווה את עצמי לעצמי, וזה הדבר היפה. ואני נגיד רואה שהמפולות, כאילו הדברים האלה שהיו אמורים להפיל אותי, באו והרימו אותי גבוה. בדיוק, אני תיארתי את זה ככה, שיש לך מין סוג של מקפצה כזאת כל הזמן, כל החיים יש לך מקפצה. עכשיו, כל פעם שאתה בא וקופץ כזה גבוה והכל אצלך טוב, פתאום יש את הירידה האקסטרימלית הזאת. עכשיו, לכאורה כשיש לך מקפצה, אתה לא אמור לבוא ולהמשיך לעלות למטה, זה לא כל כך הולך. אתה צריך להמשיך לעלות עוד יותר למעלה, באופן טבעי. אז ככה אני מתאר את החיים שלי לפחות. אבל גם הירידה בהתאם, לא? במקפצה. הירידה במקפצה היא חדה וכואבת, אבל מה שאתה צריך... אבל זה כל הזמן לעלות, לרדת, המטרה היא כל הזמן לעלות, לרדת מדי פעם לא נורא, אבל... נו, אז... אם אני עכשיו יחשוב על החיים כמקפצה, זה ידפוק לי את המוח, לא?
אבל זה כל הקטע, החיים שלך לא באמת סטאטים. תחשוב על זה. לא, לא אמרתי סטאטים. אני המטרה שלי היא לעלות 100, לרדת 50, לעלות 100, לרדת 50, אין לי בעיה. אבל אם אני עולה 100, יורד 100, קופץ, עולה 200, יורד 200, זה בעיה. אבל בסופו של דבר, תחשוב על זה ככה. אוקיי, אתה קופץ, עולה, קופץ, עולה. תכלס ככה זה כל יום, תסכים איתי, גיא. אין יום שהוא לגמרי טוב. יש תמיד משהו שורס. לא, ברור שלא. יש ימים לא טובים. אז פתאום, איך שאני מתאר את זה ככה, זה שנגיד סתם, לא יודע מה קרה, בוא נתאר את זה ככה. יש לך קפיצה כזאת עדינה, פתאום קרה משהו במשפחה, קפיצה עוד יותר גדולה, פתאום קרה משהו בבית ספר, אתה כזה לא רוצה, קפיצה עוד יותר גדולה, ואתה ממשיך ואתה קופץ יותר גבוה. האומנם יש הפלה שהיא מסיבית, לכאורה, בראש שלך, אבל היא בסופו של דבר מגדילה אותך למשהו יותר גבוה. אני, אפילו אם הפלה היא לא כזאת דרסטית, הייתי אומר, אצלך במוח זה כן דרסטית, אומר לעצמך, אוף, התווכחתי עם אשתי בדוגמה. יכולתי לא לעשות את זה, זה הרס לי את היום. למה זה הרס לי את היום? למה? אני יכולתי לבוא ולמנוע את זה, יכולתי לבוא ולקחת את זה למשהו אחר. ויום בשבילי זה נפילה דרסטית, זה מאוד סובייקטיבי, ההסתכלות הזאת. אז זה איך שאני חושב. אבל אני לא אקח יותר מדי מהזמן הזה, ואני אתן לנועם לבוא וגם לתת מהציטוט שלו, אם יום יש לך. כן, אני גם אעשה את הציטוט שלי ואז נשבור את הפודקאסט פה. הציטוט, כן, אחד הציטוטים שהכי מנחים אותי, לפחות בתקופה הזאת, בשלב הזה של החיים, זה דבר כזה, motivation is fleeting, discipline is forever. עכשיו, מה זה אומר? מוטיבציה היא יכולה לעוף ופשוט לחלוף, אבל המשמעת היא לתמיד. עכשיו, אני אסביר את למה זה מנחה אותי כל כך. יש רגעים שאין לך באמת כוח, אין לך כוח לכלום. אין לך, אתה לא רוצה לעשות אימון, אתה לא רוצה ללמוד, אין לך פשוט המצב רוח הזה, אין לך את המוד, אתה לא במוד נכון. עכשיו, יש שכבה מתחת למוטיבציה שנקראת אצלי משמעת, שלא יעזור מה, אני אעשה אימון. לא יעזור מה, אני צריך ללמוד. אני צריך את זה, אני צריך לעשות את זה, ואני אעשה את זה בסופו של דבר. גם אם זה אומר שאני צריך לעשות אימון עם קפוצ'ון על הראש, עם מוזיקה שאני אוהב פשוט, ולא להסתכל על אף אחד בעיניים, אני אעשה את זה. וגם אם זה אומר פשוט שאני צריך ללמוד 4 שעות ולוותר על איזה משהו, אז אני אעשה את זה. וזה באמת מה שעכשיו, זה מה שאני תמיד אוהב לדבר בפודקאסט הזה. אמרתי, נראה לי את העניין הזה, זה 4-5 פעמים. אבל זה כל כך חשוב אצלי. זה כל כך חשוב. זה טוב, זה אומר שאתה מאמין בזה, אתה יודע. ברור שאני מאמין, ואני גם, זה כל הפודקאסט, רוב הפודקאסטים שאני שומע, זה גם משפטים שמנחים אותם, וזה אנשים באמת שעברו הרבה בחיים. אני יכול לתת דוגמה מאיזה מישהו שהמשפחה שלו עלתה מכלום, והוא עכשיו מנהל של חברת תוספים ועניינים. אז כן, זה משפט שמאוד מאוד מנחה אותי, ולפחות בשלב הזה של החיים. אתה גם אמרת אותו בפודקאסט האחרון בסיום, ואני חושב שזה סיומת ממש מדהימה לבוא ולסיים איתה, שבאמת מוטיבציה באה והולכת, ואנחנו צריכים לא לבוא ולשמוע על המוטיבציה, צריכים ליצור לעצמנו הרגלים, כמו משפט. בדיוק, הרגלים זה הדבר הכי קשה. בשביל לבוא ולהיות מי שאנחנו, והרגלים זה יכול להיות עכשיו לשים נעליים, במיטה, לבוא ולהתלבש עם הלבוש שאתה רוצה ללכת לריצה, ככה אני תמיד הייתי עושה. מתעורר בבוקר, לפני חודשיים ככה, כשהייתי ממש במוד של להתאמן, אתה לוקח, ריצה 4 בבוקר, נעליים, לובש, יוצא. בוף, זהו. אני הייתי שולח לפעמים לנועם גם סרטונים שלי תוך כדי עושה את זה. כאילו, תוך כדי פשוט רץ. אבל זה לכל דבר בחיים. מה אתה חושב שאני קם בבוקר? אני מתפעל בבוקר. אתה חושב שקל לי כל יום? לפעמים בא לי, לפעמים לא בא לי. והלא בא לי, פה אני נמדד, שזה לא בא לי, לא שזה בא לי, שזה בא לי הכל קל. אם זה קשה זה להתפלל שלא בא לך, ואתה עושה את זה כהרגלים, כמו שהוא אמר, זה הדברים הכי, הכי קשים להשיג זה הרגלים. הכי קשה להשיג זה הרגל, כי אתה נלחם, אנחנו קוראים לזה יצר הרע, אתם נלחמים ביצר שלכם, לא זה קשה זה להתאמן שלא בא לך. זה באמת אחד הדברים הכי קשים שיש, ללכת לאימון, שאני כל כך אוהב, אני הרי משחק בליגה ב'. מה לפעמים, לא באי ללכת לאימון, לא באי ללכת לאימון. מיוחד אחרי שהפסדנו משחק גרוע, לא באי לראות את הכדור. ואתה הולך, כי אתה צריך ללכת. ופה אתה נמדד, ולא ברגעי ההצלחה, אתה נמדד ברגעי משבר. ואם תצליחו להתגבר על זה. אני חייב לעלות איזו סוגיה קטנה שעלתה לי מהדברים של משה, ואז נסגור באמת הפודקאסט. זה שאנשים קמים כאילו ב-4 בבוקר, אני לא יודע, זה נהיה כזה סוג של טרנד כזה, או דבר כזה, זה לא הופך אותך ליותר badass, או משהו כזה,
כאילו, לקום ב-4 בבוקר, אתה יכול גם לקום ב-8 בבוקר, ועדיין להיות קשוע, ויכול להביא לך, וואלה, אימון מטורף. זה להגיד שיש תחרות כזאת, אם היא קם יותר מוקדם, שמתי לב, בכלל, לעבודה. אני קם ב-7 לעבודה, אני ב-6, אני ב... נו, אז אתה קם, אז אני קם ב-9. אבל זה עניין של רעש, זה עניין של רעש סביבתי, אתה מבין, נגיד סתם כשאני קם בבוקר, אני יודע שכל... נגיד, יש סרטון כזה של מייק טייסון. באמת, כל יום ב-4 להתאמן? לא, הייתי, הייתה לי תקופה, עכשיו אני פחות, אני מתעורר ב-6. יש לי שאלה, מה זה לא... אבל אני אסביר לך. טוב, אני לא חושב שזה טוב. אני אסביר לך משהו, קודם כל... עושה מדיטציה גם בגלל זה, אז... לא, אני אסביר את זה ככה, קודם אני עושה מדיטציה בלי קשר, אבל אני אסביר את זה ככה. כשאני הייתי קם בדוגמה, בלי קשר, זה תוך הדחיפה כזאת, כי אתה רואה כזאת, אתה שולח הודעה בקבוצה מסוימת, אתה רואה אף אחד לא עונה. שתך תחף מסוים, יש סרטון כזה של מייק טייסון, שהוא היה פשוט קם כזה בכמה, 5:30, 4:30 בבוקר, והוא פשוט רץ, והוא, זה מייק טייסון. מה, אתה משווה את עצמך למייק לא, טייסון? לא, אבל... זה המקצוע שלו, גד דמת. אבל הקונספט... אחי, הם מטורפים, הם מטורפים, אלו שאתה שומע עליהם מייק טייסון. אבל זה מה שאני רציתי לראות, זה מה שאני רציתי אבל... לראות, אבל אבא שלי... זה כדי להגיע ללבל הזה, אבל מה אתה חושב, יש אנשים סביבו. יש מישהו סביבך, אין אף אחד, אתה עם עצמך, אתה יודע, זה קשה, זה מה שאתה עושה. וזה כל הקטע. אתה לא תחזיק בזה. זה כל הקטע. אתה לא תחזיק, אתה לא תחזיק, הוא יחזיק בזה כסף. יש סביבו כל כך הרבה אנשים שמטריפים אותה צורה, זה הפן המנטלי שאני מנסה, אני, הקורס הזה שאני לומד, זה זה. איך אתה גורם לבן אדם לממש את הפוטנציאל שלו. אבל לבד, בן אדם לא יכול לממש לעצמו את הפוטנציאל, אין דבר כזה היום, זה קשה, אני לא חושב שזה אפשרי אפילו. הוא גם לא החזיק בזה, בוא נגיד את האמת. ברור, כי הוא דפוק בראש, אבל בזכות זה שהוא דפוק בראש, הוא גם הצליח כל כך טוב. נכון. הוא משוגע, אלו נמר בבית. כן. זה טיגריס, זה לא, זה אנשים מיוחדים, לטוב ולרע, לטוב ולרע, בגלל זה אני אומר, זה גם מרדונה הוא מיוחד לטוב ולרע, מייקל ג'ורדן מיוחד לטוב ולרע, היית מה אמרו עליו השחקנים. הם סבלו ממנו, הוא השפיל אותם, הוא נתן מרפק לסטיב קר לתוך הפנים, להראות לו שהוא בדס, ובסוף סטיב קר לא שמה עליו בכלל, וזה היה מדהים. אבל אתה צריך להבין שאלו האנשים, היחידי סגולה האלו, הם יחידי סגולה. אני לא יודע, הלוואי וגם, אני לא יחיד סגולה. אני יודע... לא, אתה טועה, אתה טועה פה, אתה לדעתי... לא, אין, אני לא יחיד, להיות ברמה הזאת יחיד, אני לא יודע איך להסביר לך, זה פרו. אני לא הייתי פרו, ובגלל זה אני משהו שאני מצטער עליו, הייתי רוצה לחוות קצת מה זה להיות פרו. אבל אתה, לא יחיד, פרו. אתה יחיד סגולה כבן אדם לדעתי, אני אגיד לך מה, אני בול רציתי לבוא ולהגיד את זה. זה. אני בול רציתי גם להגיד את זה, שככה לסיים עם זה, כי אמרת את המילה מיוחד, הם היו אנשים מיוחדים. ואני יכול להגיד גם בשם נועם, ובכללי גם נראה לי הצופים שירו את זה, אתה באמת בן אדם מאוד מיוחד באישיות שלך. כי אני אסביר לך, אתה גם, נגיד בתור בורא, אם ניקח את זה ככה, אתה בא ונותן תקווה לנו שיש מקום לשיפור שהוא לא כל כך רחוק כל כך, כי יש האנשים שמנהלים אותנו לכאורה, ההורים האלה באים ודוחפים אותנו להיות יותר טובים, ובאמת ספורט, מדברים ספורט, לא סתם אומרים לך עכשיו לך תרוץ לריצה 1,000 ולא יודעים כלום, רק בגלל שהם ספורט. לא, אני אפסיק אחרי שנה, אני אעזוב את התחום. אז בדיוק, זה כל היופי, אתה מבין? וזה נותן לי אמיתי תקווה. זה בשבילי. זה נותן לי תקווה, כי אני בתור נער, בעזרת השם, כשיהיה לי בן, אני ארצה שיהיו לי לבן, שאני מורים כאלה, ואני לא אומר את זה בשביל להחמיא לך סתם ככה. את קבל ציון טוב, אל תדאג. אני לא אומר את זה סתם ככה, באמת, באמת, בתחושה הכי אמיתית שיש, ככה אני מרגיש, ואני חושב שנועם גם מרגיש ככה, כי אנחנו תמיד נהנים אחרי שיעור ספורט, אומרים כזה, איי, למה לא היה עוד חצי שעה? למה לא היה 10 דקות? מה אכפת לי עכשיו אני מזיע ומסריח להיות כל הבנות שיעריכו את זה? סתם בשביל הקטע. לא, אני מבין אותך. כי יש לך את הפשן, בסדר. זה יפה, וגם לי יש את הפשן. שאתה ככה, גם אני ככה, ושאני ככה, אתה ככה. אתם מרגישים, אתה יודע, זה הרגשה שמרגישים, זה כימי אבל. לא עם כולם זה ככה, אתה יודע, אבל. ברור. כולם רוצים את זה ככה. זה קשה, אז אתה מבין, העבודה שלי איתכם היא קלה. אבל תחשבו שיש לי עבודה עם ילדים שהם לא בקטע בכלל. יש לי 3 ילדים שאני עובד איתם מכיתה זין, עד ח', שאני מנטור שלהם. והם לא עונים לי להודעות ולא עונים לי לשיחות, זה קשה, אתם צריכים להבין שבאמת איבדנו הרבה ילדים בזום, איבדנו הרבה ילדים, הם נעלמו, גם הבת שלי נעלמה, היא לא מדברת איתנו פתאום, ואנחנו בתקופה לא טובה בעולם, העולם סובל כרגע, אתם צריכים להבין את זה, ואנחנו נעבור את זה, נעבור את זה, זו תקופה קשה, אני יודע שזו תקופה קשה, אבל היא עשתה גם הרבה טוב לאנשים, והיא
היא לימדה אותנו הרבה דברים. היא ביגרה אותי רצח. היא ביגרה אותי ממש. ברור, היא גרמה לנו להסתפק במועט, כמו שהוא אמר, לא להיות גרידי, כל הזמן כסף, כסף, ולעמוד ולצד, ואני אגיד את זה גם פה, לנעוף. אנשים עשו דברים נוראים לפני הקורונה. והיום הקורונה מתנת העולם. מתנת העולם יחזיר אותנו לשפיות קצת. אבל אני רוצה שנחזור לשגרה, כי זה באמת בלתי נסבל המצב, אבל באמת החיסון הזה קצת יפיח מתקווה. אני מהמחוסנים הראשונים, דרך אגב, בכיף, קחו את הגוף שלי, תעשו במה שאתם רוצים, מבחינתי זה היה המשפט שלי. לא אכפת לי. אני רוצה לחזור לחיות, כי אני לא מאמין בחיים ארוכים ושאתה סובל בהם, מעדיף חיים קצרים ואתה נהנה בכל שנייה בחיים האלו, אז תן לי לחיות חיים חס ושלום, אני רוצה שיהיו ארוכים ומאושרים, אבל מעדיף חיים קצרים ומאושרים מאשר חיים ארוכים וסובלים, זה אני מבטיח לך. אז אני רוצה לחזור לחיות, וזה מה שאני רוצה שכולם ישמעו וידעו ויראו, לכו תתחסנו, אנחנו צריכים לחזור לשגרה, באמת, צריכים לחזור לשגרה, וגם אם החיסון דפוק והוא גידל לכם זנב, יאללה אמא זנב מזרום, אין מה לעשות חבר'ה, אנחנו צריכים לחזור לשגרה וחלס, תפסיקו לבלבל את המוח, לא חוסם, יש לי חברים, לא מחסן, גם לא לוקחים כדורים, אם יש להם, כלום לא עושים, כלום, סובלים, העיקר לא לעשות כלום, בסדר לבריאות. נכון משה. אתה נגד החיסון? אני לא אכנס לזה יותר. וואי. אבל אני רוצה להשאיר לנו הרבה מאוד אפשרות לפעם אחרת. כן, באהבה. אני חושב שאנחנו הרבה מאוד השכלנו פה, ותודה רבה לך גיא, אתה באמת אדם מדהים, והיה לנו כיף פה. אז בוא נגיד כך, אז יש לך משהו שאתה רוצה לבוא ולהגיד לאנשים פה, לא יודע. אבל אמרנו את זה, אבל אמרנו, אמרתי לך מה המשפט שאני מאמין בו, רק לכו תתחסנו. אנחנו רוצים לחזור לשגרה, אנחנו רוצים לחיות, אמרתי לך, חיים קצרים ומאושרים יותר טובים מחיים ארוכים ולסבול בהם. ולא יכול שאנחנו נמשיך לחיות ככה, כמו, אשכרה, אנחנו בכלא, אתה בכלא, אתה לא שם לב, אבל אתה בסוג של אסיר. לא יכול שאתה לא יכול לדבר עם אנשים. כל מה עם המסכה המגעילה הזאת שאני לא יכול לסבול אותה, אני מצטער, אני לא יכול לסבול אותה. וברגע שיגידו שלא חייב מסכה, אני מעיף אותה. אני לוקח סיכון על עצמי, אני לא מסוגל כבר לחיות ככה, אני מצטער, אני עברתי מספיק בחיים, כמו שאמרת, אני עברתי מספיק בחיים. איבדתי אח, איבדתי אבא, איבדתי דודים, איבדתי מה שאתם לא רוצים, ומשברים עברתי בחיים, ואני חושב שהחיים, אתה צריך, כמו שאמרת, החיוך עושה לך טוב, אני רוצה לחזור לחייך. והקורונה לקחה לי את החיוך, אני לא אשקר לכם, היא הורידה אותי, היא הורידה אותי, מיוחד בגלל הספורט, הרבה בגלל הספורט, אני לא אשקר, אני הייתי פעיל בצורה משוגעת, והיום לא, היום אני פעיל, אבל בצורה מונוטונית, אני קורא לזה, משעממת. כן, בגלל זה גם נפצעתי, אני בטוח זה הסיבה שנפצעתי, כי העצימות שלי לא הייתה ברמה גבוהה, מה לעשות? תודה רבה, בכל אופן. תודה רבה, גיא כהן, באמת, אין עליך, ואנחנו היינו משה, נועם, אנחנו היינו WeTalk פודקאסט, פרק 13. תעקבו אם אתם עד עכשיו ראיתם, תבואו ותרשמו משהו בתגובות שאתם הייתם עד בקטע הזה. מעריכים אתכם, תודה רבה.